ערב טוב לכולם, אני שמח להיות כאן בדלאס, טקסס, קהילה כל כך נחמדה. עכשיו היינו באנגלית, ביאנג ישראל, היה מאוד מאוד נחמד שם, הרבה אנשים ברוך השם. ואנחנו עכשיו ניתן דרשה של איזה שעה וחצי בערך בעברית. אני מעדיף שתשאלו שאלות, כי המטרה היא שאדם ישאל מה שצריך לדעת. מה שהוא כבר יודע, יודע. מה שלא יודע זה הזדמנות עכשיו לדעת. באופן כללי צריכים לדעת כולם שבעולם הזה העולם מחולק לשני סוגי אנשים. מה שנקרא בלשון התורה צדיקים ורשעים. אבל יש עוד סוג. מהו הסוג השלישי? זה נקרא בינוניים. צדיקים, רשעים ובינוניים. הגמרא במסכת ראש השנה אומרת שראש השנה זה יום הולדת של אדם הראשון. העולם נברא חפתת באלול, שישה ימים אחרי זה אדם הראשון נברא, זה ראש השנה א' באלול. כיוון שאדם הראשון חטא מיד איך שנברא ביום הראשון, קצת לפני כניסת השבת אדם חטא, כן? בסדר. קצת לפני, לא, זה בסדר, אפשר לשבת שם. קצת לפני אלול אדם הראשון, קצת לפני כניסת שבת אדם הראשון חטא, ומילא ראש השנה נקבע ליום הדין. מה זה יום הדין? כל בני האדם, יהודים וגויים, מדינות, צבא, ארצות, כולם עוברים לפניו כבני מרון, כולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא למשפט בראש השנה. היום בארץ שלנו יש הרבה אנשים נחמדים שנולדו למציאות חילונית. הם לא כל כך ערים למה זה תורה ויהדות. לא, הם יודעים קצת פה, קצת שמעו, שם קצת שמעו, זהו. אין להם את היסודות. ממילא ראש השנה בשבילם זה פיקניק בכנרת. מתקות, מנגל, שש בש, ריטה צועקת ברמקול. מה הם יודעים? מה הם יודעים? לא יודעים. גם קשה להאשים אותם, את רובם. יש כאלה שכן יודעים ועדיין בוחרים לחיות ככה, אבל הרוב לא יודעים. שבאים לחבר'ה בכנרת, תעבור אותם אחד אחד, איציק, אבי, משה, יצחק. תגיד, אתה יודע מה מיוחד היום לפי היהדות? הוא יגיד, חג, פיקניק, מנגל, קלפים, אוהלים, סירות בכנרת, זה ככה הוא מבין, מה? הוא יגיד, מה, יופי, חג, זה טוב מאוד שיש לנו חגים, שמחים, המשפחה יוצאים לטייל. הוא לא יודע בכלל בחלומות הכי שחורים שלו, שהיום דנים אותו לא רק על החיים האלה, את כל הנצח נצחים שלו דנים. אז השאלה היא, אם בן אדם יש לו עכשיו משפט בבית משפט, והוא אפילו לא יודע שדנים אותו היום, יש לו סיכוי לעבור להיות זכאי במשפט? אפילו לא היה לו זמן להתכונן, להגיש חומר, לקרוא לעורך דין, להציג ראיות, להתחנן על נפשו. אין לו בכלל את הכלים, לא יודע. אז מה אתה חושב, בבית משפט אכפת להם אם אתה יודע או לא? דנים אותך גם כשאתה נהדר. לא הגעת, שלילת רישיון, אמר הסיפור. מחר תופסים אותך, מאסר. מאסר, לא ידעתי שהיה לי משפט. את מי זה מעניין? היא ידיעת החוק אינה פותרת מן העונש. נכון שהיא אינה פותרת מן העונש, אבל בכל זאת בשמיים מתחשבים בכל מיני קריטריונים. אז באמת יש שלושה סוגי אנשים. יש צדיקים, מדקדקים כחוט השערה, מה מותר, מה אסור, כל רגע בחיים, חיים לפי חוקי הבורא. איך הצדיקים יודעים איך לחיות? הם יודעים, יש להם תורה. האבא שלהם הכניס אותם בתלמוד תורה. הם למדו כל החיים שלהם מה זה תורה, מה זה השם, מה זה גמרא, מה זה שולחן ערוך, מה זה הלכה, מה זה חיים אחרי המוות, מה קורה למי שעושה עבירות מסוג כך וכך, מה קורה למי שעושה מצוות מסוג כך וכך. הם למדו באוניברסיטה של החיים. מה זה ישיבות? ישיבות זה בית רפואה, מה שנקרא בימינו בית חולים. בית רפואה למי? בית חולים זה בית רפואה לגוף.
ישיבות זה בית רפואה לנשמות. מה יותר חשוב, גוף או נשמה? גוף, מה זה גוף? גוף לא שווה $3 במעבדה כימית. אם עכשיו מוצאים לאדם את הנשמה מהגוף, קח את כל המרכיבים של הגוף שלו, ברזל, מלח, מינרלים, מים, סידן, כל מה שיש לך בגוף, תלך למעבדה, תגיד לקמיסט שם, תגיד לו, תן לי כך וכך מלח, כך וכך נטרן, כך וכך סידן, כך וכך חמצן, כמה יעלה? מחיר של, סלייס של פיצה. האדם שווה כמו פיצה. תחשבו, פיצה, $3 אתה לא שווה. מישהו שנדרס לו עלינו, תובעים $3? תובעים מיליונים. למה? כי אנשים מבינים שלאדם יש ערך רוחני. לא אכפת לנו כמה הגוף שלו שווה. עובדה גם, בתורה כתוב שמי שרצח בן אדם 5 דקות לפני שהוא במילא היה מת, הוא כבר בן 119, 11 חודש, 29 יום, 23 שעות ו-55 דקות ו-17 שניות. וחנק אותו בבית חולים. כן? ככה זה ישיש, שוכב בבית חולים, בא, סגר לו את האף, ריחם עליו שהוא סובל עם מכשירים, נחשב לו בשמיים לרצח גמור לכל דבר, כאילו רצח ילד בן 10. אז נשאלת השאלה, איזה היגיון יש בזה, מה? האדם הרג בן אדם בן 119, נשאר לו 5 דקות לחיות. האדם הרג ילד בן 10, לא עלינו, שהיה לו עוד 50, 70, 80 שנה לחיות, אתה נותן לו את אותו עונש? מה ההיגיון? העונש האמיתי זה בכלל לא פה. העונש האמיתי זה שהנשמה מגיעה לשמיים, אז דנים אותך על הרצח. פה זה בכלל לא עונש. זה רק, איך אומרים, הקדמה למבוא. אז על שנייה של חיים, שנייה של חיים, שלקחת מבן אדם, שנייה של חיים, כבר אתה פושע גדול. יש בזה דינים. למשל, אם בן אדם עכשיו סובל בבית חולים בצורה טבעית, מי אמר לנו שרצון הבורא הוא לא שהוא יסבול 3 חודשים כדי שלא ילך לגיהנום? השם מעדיף שהוא יסבול פה בעולם הזה, הוא עשה לו חסד. הוא מעדיף שישלם 3 חודשים על העבירות שעשה כל החיים שלו ויכנס ישר לגן עדן. בא הרופא הגאון, הסתכל ימינה ושמאלה, שם מגבת על המצלמה, חנק אותו 60 שניות, מת, החזיר חזרה את המכשירים, טוט. עכשיו הרופא חושב איזה צדיק אני. נתתי לו להיגאל מהאיסורים שלו. היה דרך אגב מעשה כזה. היה מעשה עם רופא אמריקאי מברוקלין. רופא יהודי שהרג איזה זקן אחד בבית חולים, בלי שידעו. איך שהלך למחרת לנמנם בצהריים, בצהריים הנשמה של הזקן הזה הופיע לו בחלום, הוא נמנם בבית חולים, הוא מופיע לו, אומר לו, מה עשית לי? למה רצחת אותי? אז הוא אמר לו בחלום, אני ריחמתי עליך, מה עשיתי לך טובה, תראה איך סבלת, לא היה לך סיכוי לקום על הרגליים. אני התכוונתי לטוב. בקיצור, הזקן לא עוזב אותו. כל לילה הוא מתעורר בחלום בלהות. אשתו אומרת לו, מה הולך פה? מה אתה? כל לילה מתעורר, מזיע, צועק. אז הוא לא ידע מה לעשות. הוא בא אל הרב שם, בברוקלין, אחד הרבנים. אמר לו, כבוד הרב, כך וכך קרה. אמר לו, הרב, אין לך הרבה ברירות, חביבי. אתה צריך לחזור בתשובה שלמה. מסתם הרצחת כבר כך וכך חולים, רצח זה לא דבר פשוט, בשמיים יש על זה דין רציני, זה לא צחוק. אתה חייב לחזור בתשובה. אז הוא אמר לו, מה תשובה? אני לא יודע כלום, מה, אני לא דתי. אומר לו, עכשיו בגילך, מה תתחיל מנחה וערבית? אתה צריך ללמוד את כל היסודות. אומר לו, מסתם אתה רופא, יש לך הרבה כסף. תבנה איזו ישיבה רצינית, תלך, תשב שם, תלמד, ותעשה תשובה. באמת הרופא הזה, תתפלאו, הסכים. עלה לארץ, בנה ישיבה, ישב שם והתחיל ללמוד, פרש מרפואה. וככה הוא למד, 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 לעילוי נשמעת אותו אחד שהוא הרג אותו. הוא עשה, הרופא הזה בסוף זכה לעשות תשובה. רוב הרופאים שעושים את זה, הם לא חולמים שהם עושים משהו לא בסדר.
הם מגיעים לשמיים, אומרים לו, רצחת 70 חולים. אומר, מה? מה רצחתי? אני רציתי לעזור. אומרים, מי נתן? מה אתה, הקדוש ברוך הוא? מה אתה מתערב? חיים ומוות, זה לא בידי בני אדם. דרך אגב, עכשיו רצו להעביר חוק בארץ, שרופאים ייתנו תרופה לחולים הסופניים, כדי להמית אותם. וראש הרופאים, ראש הרופאים שהוא חילוני גמור, אני בדקתי את זה, אין שום קשר בינו לבין דת. הוא הטיל על זה וטו. בגללו הממשלה ביטלה את החוק. שאלו אותו, למה לא הסכמת? הרי החולים האלה סובלים. מה הוא ענה? הוא אמר, תפקידנו כרופאים זה להציל חיים. אם יתפרסם בעולם, בארץ, שאנחנו הרופאים מצד אחד מצילים חיים, מצד אחד הורגים אנשים, הציבור והחולים יאבדו בנו את האמון. אי אפשר, אנחנו כבר לא נוכל לעשות את העבודה שלנו נאמנה. תפקיד של רופא להציל חיים, לא להרוג אנשים. הבנתם? עכשיו... אם חולה, אין מצב להציל אותו. לא משנה, עדיין, כל יום שהוא חי... ההורים, כאילו, רואים את כל הסבל שסובלים, כן? והם מחליטים ש... תראי, יש כמה מדרגות בזה. יש מדרגה אחת... שהם אומרים שאין סיכוי. להרוג בידיים אסור לכל השיטות, לכל הדעות. לנתק ממכשיר זה להרוג בידיים. אסור. אבל להאריך חיים אין חיוב. אם באמת הבן אדם סובל מאוד מאוד, יש כאלה חולים שאומרים, אני לא רוצה לחיות סובל, אם אני לא חי באופן טבעי, אל תאריכו לי את החיים ממכונות. כן, כן, זה כבר, לא, כן, זה כבר, אם החולה ביקש, לא רוצה, בסדר, אין לנו חיוב סתם לעשות אותו מחובר למכונות, כך וכך חודשים. אבל מה, להרוג בידיים אין רשות. ברגע שהורגים, מנתקים אותו, אם הוא כבר מחובר, אין לך, אתה לא יכול לנתק אותו. אתה לא יכול לנתק אותו. אתה לא יכול להוסיף תרופה, נגיד. אז אם למשל יש דברים שכל פעם צריכים להוסיף, אם אתה רואה שבאמת, דרך אגב, הגמרא מביאה מעשה עם רבי יוחנן, מזה לומדים שמותר להתפלל על חולים שימותו. מי אמר? אולי השם לא רוצה שימותו, אולי רוצה שיחיו. אז להרוג בידיים אסור, אבל להתפלל שהשם ייקח את הנשמה שלו, השאלה אם זה מותר או לא, כי כוח התפילה היא חזקה מאוד. ואם אנשים, 100,000 איש מתפללים עכשיו, שהקדוש ברוך הוא ייקח את הנשמה של הסובל המסכן הזה, שעכשיו הייתה לו איזו תאונה לא עלינו, אז מתפללים אנשים, אז משמיים נאתרים לתפילות. השאלה אם זה חוקי. הגמרא מביאה מעשה עם רבי יוחנן, שהיו לו 10 בנים, ואחד אחרי השני נפטר. הוא לקח איזה עצם או שן מהבן האחרון שלו, והתחיל ללכת לניחום אבלים. וההורים היו יושבים בוכים, יושבים שבעה, אז הם שיקלו בן אחד. אז רבי יוחנן היה בא, אומר להם, רבותיי, אני יודע שקשה לכם, אתם שקלתם בן אחד, אני שקלתי 10. לכאורה תגידו, מה זה מנחם את ההורים? הם עדיין באותו מצב, מה? זה משפר את מצבם? יש משהו בפסיכולוגיה של האדם, משום מה, שזה נקרא צרת רבים חצי נחמה. אף על פי שבאמת התשובה לזה, צרת רבים נחמת טיפשים. כי אם כולם נחשב, אני למשל כשהייתי בבית ספר, לא הייתי למדן גדול. הייתי חי ליד חוף הים, היה גלים, כל יום שהיה גלים לא היה בית ספר. מי שמבין מה הולך. כן, אז היה גלים, חצי בית ספר היה ריק, היינו ממש קרובים לים. אז גם ככה, באמצע השיעור היה חלון, היינו קופצים החוצה ובורחים, והמורה לא היה מרגיש אפילו, כי בהתחלה הוא בודק שמות. אחרי שהסתובב, היו קופצים החלון ובורחים. שובבים היינו. אז אני ממילא, כיוון שלא הייתי למדן גדול, אז ממילא שהמורה היה קורא את הציונים, היה מגיע אליי מזרחי 27. אז הייתי ישר חושב מה אבא שלי עכשיו יגיד, וואו, איזה פחד. רק מזה הייתי חושב, לא אכפת לי עכשיו שנכשלתי, אני רק אכפת לי מה ההורים יגידו. אבל אחרי זה שהוא היה אומר, מוסקוביץ' 35. אמרתי, אני לא האבא ליחיד פה. חייבוביץ' 40. אמרתי, עוד יותר טוב. בסוף 80% מהכיתה נכשלו, כולם כבר שמחים. אבל באמת, בסופו של דבר, אתה לומד, בסוף נהיה מנקה רחובות.
זה מועיל לך שכל החבר'ה שלך מהכיתה כולם מנקר חובות? מה זה מועיל לך? יכולת להיות איזה רופא גדול, איזה מהנדס, נהיית מנקר חובות. אז מה אתה אומר? לא נורא, כל החברים שלי בזבל, גם אני בזבל. זה טיפשות. מה שלא תגידו, הטיפשות הזאת עובדת. ועובדה, זה גמרא מפורשת. רבי יוחנן השתמש בטיפשות הזאת לנחם אנשים. הוא בא אליהם הביתה, אמר להם, מה אתם בוכים על אחד? נו, מה נעשה? החיים מלאים בעניינים כאלה, אין מה לעשות. אבל תראו, אני 10 קברתי. דרך אגב, כתוב בגמרא שמי שקובר את בניו בחייו, אינו רואה פני גיהנום. זה מציל אותו מהרבה שנים של אושוויץ, אם מגיע לו. אם הוא היה מחלל ועושה עבירות, אז מזה שהיה לו כזאת טרגדיה, זה מציל אותו מייסורים נוראים, כי זה כאב לב נוראי, כזה דבר. לא עלינו. אז ממילא, גם על הסבל הזה יש מחיר גדול. מחיר גדול מאוד. אף על פי שכמובן, אף אחד לא יסכים לשקל ילד בעבור מיליארדים אפילו, כן? אבל אומרים, איך אומרים? אחרי שזה כבר קרה, זה קצת מנחם. כן? כמו הקורבנות שואה. מה נותנים להם? נותנים להם איזה סכום עלוב כבר 20 שנה, 30 שנה. זה מנחם במשהו? זה לא מנחם בכלום, אבל עובדה שנלחמים על זה. זאת אומרת, משהו יש בזה, זה נחמה. משהו יצא לו מהסבל הזה. משהו, קצת. טוב, נחזור לעניין. אז רבי יוחנן כתוב שהוא היה שפוי לחלוטין עד שריש לקיש, החברותה שלו, שהיה לומד איתו, נפטר. ברגע שהחברותה שלו נפטר, הוא השתגע. הוא כבר לא היה לו חיים. כל מי שהביאו לו שילמד איתו, היה אומר לו, כן, כבוד הרב, כן, איזה יופי, איזה קושיות, איזה תירוצים. אמר, מה, אני צריך שאתה תגיד לי יופי, כבוד הרב? אני צריך שתילחם בי, מה זה כל דבר? כן, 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 כן. היה לי ריש לקיש, היה קורע אותי, נלחם איתי ויכוחים, ככה הייתי נהנה מהלימוד. כל הזמן היה מאתגר אותי. בסיכומו של דבר, למה אני מספר לכם את הסיפור הזה? סופו של דבר, כל החכמים התקפצו ועשו תפילות ובחיות לקדוש ברוך הוא שיקח את נשמתו של רבי יוחנן. ונפטר. נח הנפש, עד שהוא לא נפטר, לא עזבו. ורואים מכאן שהחכמים התפללו שרב גדול ייפטר. לא מזמן היה הרב אלישיב לפני שנתיים, גדול הדור, בן 102 הוא היה, הוא כבר עמד כבר להיפטר מן העולם, והתחילו כולם להתפלל ולהתפלל, והחזיקו אותו בחיים עוד שבוע ועוד שבוע, כנגד כל הסיכויים, עד שאיזה רב אחד אמר, תעזבו את הרב במנוחה, מה אתם מעריכים לו את החיים? הוא כבר צריך להגיע לגן עדן, הגיע לגיל 102, כל אדם הגיע לפרקו, נגמר, מה? כמה זמן תתפללו ותצעקו? מה יועיל לה שהוא ישכב בבית חולים ויסבול? הוא אמר, הגיע הזמן לשחרר את נשמתו, כי הכוח של התפילה, הקדוש ברוך הוא שומע לתפילת רבים, זה לא צחוק. ממילא, באמת התחילו להקל קצת בתפילות, להוריד, ואחרי כמה ימים הוא נפטר והלך לעולמו. בכל אופן, נחזור לשאלה שדיברנו עליה. הגמרא אומרת, 3 סוגי אנשים. באמת במציאות אנחנו רואים צדיקים רשעים. מה זה רשע? הרבה פעמים המילה רשע מופיע בתורה, בזוהר, בגמרא, בשולחן ערוך, אצל הרמב״ם, בכל מקום משתמשים במילה רשע. אם שואלים בישראל היום, אדם ממוצע ישראלי, תגיד מה זה רשע? מה הוא יגיד לך? היטלר, ערפאת, חמאסניק, זה נקרא רשע. אני יודע מה, נסראללה, כל אלה, אלה רשעים. יש כאלה יגידו גם אובמה רשע. זה עניין של טעם וריח. אז אנשים יגידו רשע. מה זה באמת רשע בלשון התורה? שימו לב טוב מה אני אומר לכם, כי את זה עוד לא שמעתם, כנראה. רשע יכול להיות האדם הכי מנומס בכדור הארץ. איך אומרים? תלה תמים. נחמד, חייכן, נדיב, עוזר לכולם, לא גונב מאף אחד, נחמד, אין לו שונא אחד בעולם. כולם מתים עליו. איך אומרים? הוא נבחר 100% קולות. אין אחד שירער על הבחירה שלו. כולם מתים על הבחור הזה. מה הדבר היחיד שעושה הבן אדם הזה, שקוראים לו בתורה רשע? מעשן בשבת. הוא נוסע במכונית בשבת.
לאן הוא נוסע? להתנדב, לעזור לחולים בבית חולים. עוזר להם, נותן להם תה, מים, אני יודע, מחליף להם חיתולים, לוקח אותם להתרחץ. מה נגיד? זה אליהו הנביא זה. החילונים יעמדו 700 איש בשעה לקבל מנו ברכה. מרוב שיגידו איזה צדיק זה, לא? נכון או לא? מה התורה אומרת? רשע גמור, אין לו חלק לעולם הבא. איך ייתכן? איך ייתכן? התשובה היא, המילה רשע, מי המציא אותה? מי המציא את המילה רשע? הרבה חילונים טועים בין רע לרשע. הם חושבים שזו אותה מילה, זה לא נכון. רע זה אדם אכזר, נאצי, רוצח, אין לו רחמים, הורג ילדים, מענה, בעלי חיים, זה נקרא רע, אדם רע. קנאי, צר עין, מזיק לאנשים חפים מפשע, מפוצץ ילדים למרות שלא עשו לו כלום. זה נקרא אדם רע, אכזר, רע, יש לזה הרבה מילים. אבל רשע זה בכלל לא שייך לרע. זה יכול להיות, אמרתי לכם, אדם שופט בבית משפט עליון, שמחזיק מעצמו אדם מוסרי והגון, נוסע 90 קמ"ש, תמיד עם חגורה, תמיד הוא לפי החוק, לא ייגע בטלפון בזמן הנהיגה, משלם מס הכנסה עד הסנט האחרון, והוא רשע גמור, ויום אחד הוא נפטר, והקדוש ברוך הוא אומר לו, היית צריך להיכנס לחיי הנצח, ואתה לא תראה שנייה מחיי הנצח, כלום. עכשיו תשלם על כל החיים שלך, אז הוא יגיד, רגע, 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 כל החיים שלי התאמצתי, לא זזתי מילימטר מהחוק, זה מה שמגיע לי? מה השם יענה לו? מה יגיד לו השם? יגיד לו, לפי איזה חוק הלכת? שלי? בי לא הכרת. מה החוק הראשון שנתתי לך חיים? מה אתה חושב, למה נתתי לך חיים? למה? למה נתתי לך חיים? למה נתתי לך בית וכסף ובגדים ושכל? בשביל מה? שתהיה גוי? יש לי 7.5 מיליארד כאלה. אם הייתי צריך, אז הייתי גם אתכם עושה גויים. של מה בחרתי בכם מכל העמים להיות בנים שלי? קראתי אתכם ברית, זיזתי את מצרים, הפכתי עולמות בשבילכם, פתחתי לכם את הים, הבאתי אתכם, נתתי לכם את התורה, עשיתי אתכם מיוחדים, כל העולם השתחווה לכם, כולם הבינו שאתם בנים של השם, אתם העם הנבחר, אפילו מוחמד עם אח שימו קרא לכם, העם הנבחר, עם הספר. מה אתם עוד רוצים? הבאתי אתכם לשם מולטיפה, לשם מולטילה ותפארת, כי גוי קדוש אתה, בכם בחרתי מכל העמים, קדושים תהיו כי קדוש אני, לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. מה אתה חושב, שאני צריך עוד פלגמט כמוך בעולם, שכל החיים שלך תירק עליי? אני נותן לך חמצן ותשתמש בזה נגדי, אני נותן לך אצבעות, כל החיים שלך תכתוב נגד התורה ונגד הרבנים באינטרנט, אני נותן לך פה לאכול, תאכל חזיר, אני נותן לך עיניים לראות, תסתכל על בחורות ערומות כל היום, של מה נתתי לך חיים? ללכת נגדי? אז הבן אדם מקבל הלם. אומר, אני מצטער, אני חשבתי שאני שופט בבית המשפט, ואני זה. יגידו לו, שופט? לפי איזה חוקים שפטת יהודים, הכנסת אותם למאסר? לפי החוקים של אבדאללה הטורקי? או של קריס הבריטי? איזה חוקים יש במדינה? חוקים של התורה שלי? במדינה, בתורה שלי לא כתוב את החוקים האלה, אני מצטער מאוד. בתורה שלי כתובים הרבה דברים שהם הפוכים ממה שאתה שפטת. הכנסת אנשים חפים מפשע למאסר, הרסת למשפחות החיים, הכנסת יהודים שנלחמו בעד המולדת לבית סוהר בגלל שנלחמו נגד מחבלים, הכנסת יהודי שמחבל נכנס לו לבית כדי לרצוח אותו והוא הרג אותו קודם, הכנסת אותו למאסר. איזה מין שופט אתה? כל מה שעשית בחיים שלך הכעסת אותי. דבר אחד לא עשית חיובי. מה יגיד השופט? אני, יש לי בן דודה כזה שופט גדול בארץ. אני גם הכרתי שופט גדול פה בסן דיאגו. יש שופט גדול פה, הוא היה תובע כללי. התיידד איתי, בא לסמינר שעשיתי בסן דיאגו, שבתון. נהיינו חברים, הלכנו למלאב המלכה, ככה הזמין לי חבית בירה. ישבתי אני והשופט. נראה לי עד היום הוא מצטער על היום שהוא הכיר אותי. למה? בשעתיים שדיברתי איתו הפכתי לו את כל החיים. אם הוא לא היה אדם קשוח, הוא היה מתחיל לפקוע, תאמינו לי. פתאום הוא הבין שכל החיים שלו שקר.
ואומרת לו, תגיד לי, אני אשאל לך שאלה. בא לך עכשיו יהודי שקנה מניות על סמך מידע פנימי. מישהו אמר לו, מניה כך וכך תעלה מחר בבורסה. הלך, קנה 100,000 מניות. למחרת זה עלה 20%, לא יודע מה, הרוויח 100,000 דולר, נגיד. תפסו אותו ה-FBI, עלו עליו, מביאים אותו למשפט, הוא בא אליך, אתה שולח אותו ל6 שנים מאסר, 10 מיליון דולר קנס, המשפחה שלו נהרסת, הילדים יורדים לפשע, ועל פי התורה, האדם הזה מעולם לא חטא שום חטא, צדיק גמור. הוא שומר שבת, הכל. מישהו אמר לו, חברה כך וכך, יום אחד תעלה. מה יש בזה נגד התורה? כל העולם זה ככה, מה? אחד עכשיו יש לאבא שלו חנות סופרמרקט, ואבא שלו עייף מהחיים. עייף, כבר הגיע לגיל 70, אין לו כוח לעבוד. האבא אומר לבן שלו, איציק, כיוון שאתה לא אוהב לעבוד, אתה עצלן, ואתה לא תעבוד בסופרמרקט, אני נאלץ בגללך למכור את הסופרמרקט. אני רוצה לעלות לארץ, נמאס לי לחיות בדלס. רוצה לעלות לירושלים. אתה רוצה את הסופרמרקט, כן או לא? אומר לו, לא, אבא. אומר לו, בסדר, הסופרמרקט שווה מיליון דולר, אני ממהר, אין לי זמן, לא אכפת לי. יש לו כבר כמה מיליונים, אני שם אותו למחירה, מחיר ראשון שמציעים לי, אני מוכר. 700,000 אני מוכר, לא אכפת לי. יש כל הזמן מקרים כאלה. שאם הם מיואשים, כבר אין לו כוח. הבן שמע ככה, רץ לחבר שלו, אומר לו, אבי, יש לי בשבילך עסקת חייך. אבא שלי כבר עייף, אין לו כוח, הוא רוצה למכור את הסופרמרקט, תציע לו 700, אפילו 650 הוא מוכר. כדאי לך, רוץ אתה לפני שהוא ישים בעיתון, חבל שבן אדם זר יקנה את זה. רוץ, תקנה. הלך האבי הזה, קנה את זה בשני שליש מהמחיר. מה יש פה נגד התורה? כלום. השם רצה שהבן אדם הזה יגידו לו אינפורמציה שיתאשר, מה הבעיה? דרך אגב, ביפן זה חוקי, יש עוד מדינות שזה חוקי, מבינים, זה העולם, כולם אומרים לכולם סודות, גם אי אפשר למנוע את זה, זה כמו עכשיו 100,000 מכוניות בכביש נוסעות מהר, תופסים אחד, תופסים קורבן, כולם נוסעים מהר, אחד תופסים, אין מה לעשות, זה המציאות. בקיצור, אני אמרתי לו דברים שהוא קיבל אלם, הוא אף פעם בחיים לא חשב, תראו מה זה, יש לו כיפה על הראש, וכל יום הוא בבית משפט של גויים, והרבה מהאנשים, למשל בא בעל, נגיד שהבעל הזה עיקה את אשתו. מפלצת. כל מיני דברים. או כל מיני, אני יודע מה, הדברים שקורה, כל מיני דברים בין הילדים, גירושין. הרבה פעמים השופטים פה פוסקים דברים נגד התורה. ממש, השם אמר כך וכך לעשות, הם עושים הפוך. אני אתן לכם דוגמה. בארץ יש הרבה נשים אגונות לא עלינו. אתם יודעים מה זה נשים אגונות? שלא תדעו. זה אחד העונשים הכי קשים שאישה מקבלת בחיים. למה? יש לה בעל רע, רע לב. הוא רב איתה, הם לא הגיעו ל... נגיד שהיה ביניהם איזה משהו שהם שונאים עכשיו אחד את השני. האהבה נהפכה לשנאה, ועכשיו הוא רוצה להתנקם בה. אז הוא אומר, אני עוזב את הבית, נוסע לחוץ לארץ, הולך מתחיל לו חיים חדשים, ומשאיר אותה 20 שנה אגונה. עכשיו אין לה גט. היא לא יכולה להתחתן. אין, אי אפשר לחתן אותה. עכשיו, מה אומרים החילונים בארץ? שימו לב איזה אבלה. אומרים החילונים, הכל אשמת הרבנים והתורה. מי צריך את התורה הזאת? מי צריך את הדת? מה אתם עכשיו מענים את האישה הזאת? תנו לה להתחתן. היא כבר פרודה מהבעל הזה כמה שנים. הם כבר לא יחזרו. תנו לה להתחתן. למה אתם לא מתירים לה להתחתן? אז מה הם אומרים? הם מפרסמים באינטרנט, בגלל הרבנים והתורה אתם סובלות. וכל הזמן הנושא הזה עולה בציבור, והחילונים מתמרמרים נגד הדת ונגד הרבנים. זה אחד הסיבות, יש הרבה סיבות. אבל זו אחד הסיבות שהרבה חילונים שונאים את הדת בגלל הדבר הזה. כל מה שאמרתי עד עכשיו אמת או לא? כולם מסכימים? זה מציאות, נכון? לא הגזמתי. אוקיי, עכשיו חכו. אני אשאל אתכם שאלה, אותם חילונים שכותבים על זה באינטרנט, הם צודקים או לא? מה אתם אומרים? תגידו לי למה כן או למה לא. תסביר, מי שטוב... הרב יוסף שינה את ה... עושה משהו מוזיקה שם, הוא התיר, אי אפשר להתיר שום דבר, אלא אם כן התורה התירה, יש בתורה חוקים. אף רב לא ממציא מעצמו, הכל הולך לפי החוקים. הוא
אם באו עדים שאמרו שמת הבעל, אז מתירים, בטח שמתירים. אבל אני אומר, אם בן אדם עוזב את הבית, והוא לא מופיע שנה, אני חושב שהרבנות צריכה להתקר לה. אני אשאל אותך שאלה. נגיד שעכשיו, לפני 10 שנים, היו מתירים לאשתו של רון ארד להתחתן עם בן אדם אחר, והיא הייתה מתחתנת ומביאה, נגיד, 3 ילדים חדשים לעולם. ופתאום היה בעלה מופיע. זה מקרה מיוחד במינו. לא בן אדם שעוזב את הבעל. אם אתה יודע שבן אדם בכוונה עושה את זה לבחורה, ושנים הם לא... לא, אבל רגע, לפני שאתם... לפני שסוטים מהנושא, רק... קודם כל, רק תתמקדו במה ששאלתי. אני שואל, החילונים שסוברים שהדת אשמה, וזה באשמת התורה, והמצב של העגונות האלה, זה הכל אשמת התורה והרבנים, האם הם צודקים או לא? מה אתם אומרים? אל תתביישו, אם כן, תגידו כן. אני אומר דבר אחד, אני אומר, למה רק אפשר להתענות, שלא מקבל את גט מבענה, והוא לא מופיע תקופה ארוכה. נכון. אז עכשיו, בואו אני אגיד לכם דבר שהרבה אנשים לא יודעים אותו. מה אומרת התורה? אם בעל לא נותן גט לאשתו, מה עושים? מתחילים לרדת לחייו. מכריחים אותו, מביאים אותו למצב שכבר הוא צריך להיות מפלצת רצינית וסדיסט שלהמשיך לענות אותה, כי הוא בעצם מענה את עצמו. שמים אותו בבית סוהר, לוקחים לו את הרישיון, מקים אותו עם שוט בבית דין. רגע. נותנים לו כל כך הרבה איסורים שצריך להיות, איך אומרים, רמבו, כדי לעמוד באיסורים האלה. כן? רק בסרטים אנשים עומדים באיסורים האלה. אם באמת, עכשיו מה קורה בארץ? שימו לב לצביעות. בא בית משפט חילוני וחוקי המדינה, שהם סותרים את התורה, אומרים לרבנים, אנחנו מתירים לכם לדון בגיטין ובקידושין, ובעגונות, מתירים לכם. פחות כאב ראש בשבילנו. מה אני צריך להתעסק בדברים כאלה משעממים? נישואים, גירושין, מזונות. תתעסקו בזה אתם, הרבנים. אבל אין לכם רשות להכות אף בן אדם, לעצור אף בן אדם, כל דבר אתם צריכים רשות מאיתנו. זאת אומרת, עכשיו הרבנים, יש איזה אחד שעזב את אשתו, הרבנים יכולים בתוך 24 שעות להוציא לגט, לפי התורה. מקים אותו עד שיומר רוצה אני, זה ההלכה. אבל הבית משפט חילוני וחוקי המדינה לא מרשים להרביץ לאכזר הזה. אם תרביץ לו, תיכנס למאסר. יכניסו את הרב ל-20 שנה מאסר, אז זה ששבר לו איזה יד או רגל. אז ממילא, אתה מעקר את הרבנים ומוציא אותם הרעים. אתה השם. כן. לא, לא אמרתי את זה. צריך לבדוק את הנושא לעומק. לא, לא אמרתי לך. קודם כל, תשמע טוב. מה שאני אומר, אף פעם בחיים אל תחשוב שזה דעתי. אתה יכול לסמוך עליי שאם אני אומר לך משהו, זה מה שהשם אמר לעשות. והשם אמר, אם יש בעל שרוצה לעגן את אשתו ולמרר לה את החיים 20 שנה ולהרוס לה בעצם את החיים לגמרי, בטח שמגיע לו מכות. מה מגיע לו? נשיקה על המצח? למה לא משנים את החוק? במקום להביא אותו להתעלם בו וזה, יש חוק, אפשר לשנות אותו. כל חוק נוצר, מנת שישנו. מה רעתו? החוק... החוק ישונה בזמן שתהיה בארץ רוב שומרי מצוות. ברגע שרוב הכנסת יהיו שומרי מצוות, יעשו הצבעה ויצביעו שבעל שמעגן את אשתו 20 שנה מאסר. למה הדתיים לא משנים את זה? הדתיים לא יכולים לשנות מה כתוב בתורה. למה? רב לא יכול לשנות? מה שכתוב בתורה? מה? רב יכול להגיד לחילוני מותר לעשן בשבת? ישנם פסיקות הלכה. כן. אבל נראה לי שאת קצת לא הבנת מה זה פסיקות הלכה. פסיקות הלכה זה רק הכרעה מה לעשות לפי מה שכתוב בתורה. אז להתעלם בבן אדם בשביל שהוא ייתן את הגזר. מה זה פסיקת הלכה? מה הרבנים יושבים ומה שנראה להם הגיוני הם עושים? הלכה זה מה כתוב בחוק. כמו שופט בבית משפט, הוא אמר לי, השופט בסן דיאגו, אומר לי, אתה יודע, לפעמים באים לי מקרים שאם זה היה תלוי בי, הייתי מוציא את הבן אדם להורג. להורג, הייתי נותן לו גזר דין מוות, אני רואה איזה מפלצת הוא, רוצח, אנס, מוכר סמים לילדים, מרביץ לנשים שלו, אני רואה שזה מפלצת. אבל החוק
אומר לי 6 שנים מאסר מקסימום, ואני אוכל את עצמי ונותן לו 6 שנים, ואני יודע, צריכים לתלות אותו. הוא אמר לי, זה מפורש השופט. שופט לא יכול ללכת נגד החוקה. הוא סך הכל פועל של מערכת המשפט. דיינים בבית דין רבני, הם לא עושים מה שבא להם. השאלה, אם זה חוק לדורי דורות, או שהעולם מתקדם... חוק, רוב החוקים בתורה הם לדורי דורות. יש מצבים יוצאי דופן, שלמשל המציאות השתנתה. המציאות השתנתה. שלמשל, פעם אסור היה להשאיר כוס מים גלוי וללכת. למה? היו נחשים זוחלים בבית, והיו מטילים ערס בתוך הכוס. ערס, נחשים אוהבים לטיל ערס בתוך כוס מים, בן אדם שותה יכול למות. אז או שמחסים את זה, או שאסור להשאיר את זה. השארת, צריך לשפוך, לא לוקחים סיכון. איפה יש נחשים היום? אם אני משאיר את הכוס והלכתי שעה לחדר וחזרתי, אני צריך לדאוג שיש בזה רעל? איפה יש פה נחשים פה על השטיח היפה הזה? זאת אומרת, יש מציאות בעולם שהשתנתה היום. יש דברים בטבע שהשתנו. למשל, פעם פרה הייתה יולדת תוך 3 שנים, היום 9 חודשים. יש דברים שמשתנים בעולם, ממילא שהטבע השתנה והמציאות בעולם השתנתה, ממילא ההלכה גם כן משתנה. אבל אם המציאות לא השתנתה, ההלכה לא משתנה, אין לנו שום רשות. מלחמות זה מציאות שהשתנתה? מלחמות? מלחמה זה מציאות שהשתנתה? מלחמה זה אותה מלחמה. נכון שהיו מלחמות? תמיד היה מלחמות, כן. אז למה הרב עובדיה יוסף שינה את ההלכה של העגונות של המלחמה? הוא לא שינה שום הלכה. הוא הגיע לה. לא, מה פתאום? את לא הבנת עדיין. גם אז היו מתירים עגונות על סמך עדויות, אם באו עדים וראו שהוא טבע בנער, נכנס ולא יצא. ואין לנער צדדים, זהו, אי אפשר היה לצאת. יש סלעים, יש רק יציאה אחת מהנער, ראו אותו נכנס למים ולא יוצא. באו 2 עדים מעידים אז, גם היו מתירים לאישה להינשא. השאלה הזאת מופנית לאלו שהבעלים שלהם בוחרים, לא לדעני שהוא יברח. ברור. טוב, בואו. בואו נתקדם, בואו נתקדם, נתקדם. טוב, את עדיין, נראה לי שעדיין לא הבנת אותי, אבל אם תסביר לה את זה אחר כך, כי אנחנו לא... טוב, חבר'ה, אני עכשיו דיברתי לקרוב ל-200 איש, ציוץ לא היה, 2.5 שעות. לא, אין לי בעיה לשאול שאלות, להרים אצבע, לשאול שאלה, לא לדבר עכשיו... זה לא כל בוטק פה. איך קוראים לזה? מוקד, מוקד. טוב. מוקד. הם הבחורים של חצות וחצי, כבר עייפים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. בבקשה, בלי שאלות, בבקשה מאחורה. טוב, בואו רגע, בואו רגע. דבר אחד אני חייב שכולם יבינו. התורה אומרת, רשע פירושו אדם שיודע שמה שהוא עומד לעשות עכשיו אסור מן התורה, כגון להתגלח בסכין, כגון לאכול את הדבר הזה שהוא לא כשר. הולך למקדונלד, אוכל המבורגר. אומר, תראה, אני אוכל, לא אוכל חזיר, כבוד הרב. אני רק אוכל ביף וצ'יקן. ואני גם לא אוכל עם גבינה. אני מקפיד לא לאכול עם גבינה. הוא רק לא יודע, הגאון הזה... ואלברט איינשטיין החמוד הזה, הוא לא יודע שעכשיו ההמבורגר הזה שהגישו לו, בישלו אותו בבשר, של, בשמן של חזיר. באיזה שמן? בתנור מבשלים חזירים שם כל היום. ההמבורגר שלך ספוג בטון של חזיר. או חילוני שאומר לרב, כבוד הרב, אני הייתי מוכן לאכול כשר, אבל אני מאוד אוהב את הבשר שלי עסיסי ורח. ופעם, פעמיים אכלתי כשר, זה לא כל כך רך כמו הבשר בפיטר לוגר. ככה אמר לי זה אחד. אמרתי לו, אתה יודע למה הבשר שם הוא כשר ועסיסי, עסיסי ורך? אומר לי, למה? אמרתי לו, בוא אני אסביר לך את ההבדל בין בשר כשר לבשר שאוכלים אצל הגויים. בוא תבין. אומר לי, בבקשה, תסביר לי. אמרתי לו, תשמע, פעם הגויים... היו הורגים את הפרות ביריית רקטה למוח. לא, מאז הפרה המשוגעת הפסיקו להרוג ככה את החיות, כי מה שקורה היה חיידק במוח. הפרה המשוגעת, the mad cow disease, זה היה במוח. ברגע שהיו מפוצצים את המוח, הוא היה מתפזר בכל הגוף. ואז כל הבשר היה נגוע בחיידק הזה, אנשים היו מתים. הגיע המצב שבאיטליה מכרו סטייק ב-$5,000.
היה בעלה נוראית, אנשים לא אכלו בשר, רק עופות. בקיצור, הבינו שהבעיה היא במוח. יהודים ברובם לא אוכלים מוח. למרות שפעם היו נוהגים לקנות מוח של פרה בארץ, כבר לא נראה לי היום במודה. עדיין אוכלים. אבל היהודים למשל לא היו מפוצצים את המוח, אז הבשר כולו, הבשר עצמו היה בסדר. אז הגויים אמרו, תראה, התחילו לקנות בשר כשר. אז מה קרה? שימו לב, הם החליטו להרוג את הפרות עם מכת חשמל. שמים אותם על רצפה מברזל, מעלים ל-500 וולט לאיזה דקה, כל הפרות מתחשמלות, נופלות, יש לך עכשיו 500 פרות שוכבות. באים עכשיו כל האמיגוז עם הכפפות ומתחילים. חותכים ככה ומתחילים לפשוט את האור, חותכים ולאט לאט, אחר כך לוקחים את זה, שוטפים את זה עם צינור, זה תלוי על לבבים, טוב. אבל עד שחוזה וסנצ'ז, שניהם מרימים את הפרה עכשיו, והם מתחילים לנקות אותה ולהפשיט את האור, יש עוד 499 פרות. אז נגיד שיש להם 20 פועלים, אז הם עוברים פרה פרה. בינתיים יש פרות, יצא לי טוב, פרה פרה. אז הם, יש פרות ש6-7 שעות שוכבות שם. ממילא, אומנם יש קירור שם במקום, אבל הפרות האלה, יש להם דליים שלמים של שתן ודם בקיבה ובגוף. כיוון שהיא שוכבת, היא מרינדד בתוך שתן ודם. אז זה נספק בכל האיברים כמה שעות, ואז שחותכים את הבשר, הבשר מאוד עסיסי, of course, יש בזה טון של שתן. שתן ודם. לכן הבשר הלא כשר רך. אך רבי, אתה לא יודע מה אתה מפסיד. אבל בשחיטה כשרה, קודם כל שוחטים בצוואר, יורד טון של ניאגרה, מלא דם נשפך, אבל עדיין הגוף מלא בדם ושתן. פותחים את הפרה, חוצים אותה, ואז מה קורה? מיד שמים טון של מלח גס. המלח יש לו טבע, בטבע הוא מפריש את הנוזלים החוצה. מעמידים את הבשרים האלה באלכסון, כל הדם הזה נוזל כמה שעות, אחר כך שוטפים את זה טוב. תמיד נשאר קצת דם, אבל זה לא דם שהוא הנפש. הדם הראשוני זה הדם שהתורה אמרה לא לאכול אותו. אם אתה תאכל את הדם הזה, אומרת לך התורה, תהיה מטומטם. מה פירוש המילה מטומטם? לא כתוב שתהיה טיפש. לא כתוב שתפסיד את הדוקטורט שלך מהאוניברסיטה העברית. כתוב שתהיה מטומטם. מטומטם קשור למילה תמה. תמה נפש. אתה מתמה את הנפש שלך, אתה מאבד את היכולת להבדיל בין אמת לשקר, בין טוב לרע. אתה יכול להיות פרופסור איינשטיין, גאון בפיזיקה, גאון במחשבים, גאון ברפואה. פלגמת גמור בדברים רוחניים. כלום, אין לך גרם של שכל שזה מגיע לדברים רוחניים, כל הבחירות שלך בחיים הפוך מרצון הבורא. למשל, אני לפני כמה ימים היה לי איזה ויכוח בהרצאה, יום חמישי זה היה, עם בן אדם ב-80. והוא כל החיים שלו לומד מדע. אדם אינטליגנט, מלומד. אם תשמעו איזה שטויות הוא מדבר, תתעלפו. אמרתי לו, אתה חושב שיכול להיות שכל העולם הזה נברא מאיזה פיצוץ מקרי? אומר שור. נו, זה אדם נורמלי זה? למה בדבר הזה הוא מדבר כאלה שטויות? הרי אם אני אגיד לו השעון הזה נברא מפיצוץ, הוא יגיד לי, אתה משוגע. מה אתה משוגע? אתה מאמין ששעון נהיה מפיצוץ? למה על שעון הוא מבין שזה לא נהיה מפיצוץ? אבל העולם הוא כן אומר שזה נהיה מפיצוץ. כי שעון לא מחייב אותו להיות שומר מצוות. מה אכפת לי? אתה מטומטם, שעון נהיה מפיצוץ. אבל ברגע שאתה אומר לו, העולם לא נהיה מפיצוץ, ידידי. את העולם ברא הבורא, והבורא לא עושה שום דבר בלי תכלית, והבורא שם אותנו כאן להיות שליטים על הבריאה, וכל הבריאה היא בשבילנו, ויש לעולם תכלית, והבורא נתן לנו את התכלית בספר שנקרא תורה מלשון הוראה, וממילא אם אתה תלך נגד הבורא, אתה הוא זה שהבורא קורא לו רשע כפוי טובה, ואתה תשלם את המחיר. אז כדי למנוע את כל התהליך הזה, שיגרום שבסופו של דבר הוא יצטרך להגיד, אתה צודק, אני רשע, באמת מגיע לי עונש, מה הוא אומר? העולם נברא מסתם פיצוצים,
עכשיו, אם תחבר אותו למכונת אמת, אני מתחייב. אחד מהם לא יעבור את הפוליגרף. אתם באמת חושבים שהפרופסורים האלה מאמינים שהעולם נהיה מפיצוץ מקרי? אתם באמת מאמינים לזה? מי מאמין לשטות? לפעמים שבערך 900 מיליון שנה, מאיפה מראים את המספרים? סתם שטויות הכל. לא רוצה להיכנס לנושא הזה כי זה ממש עניין סרק. אני שמתי באתר שלי שני סרטים. מי שרואה אותם יודע העולם מקסימום בין כמה אלפי שנים. זהו, הוכחות ברורות. שמתי את זה, מדען מטקסס, רוברט ג'נטרי, שמתי שני סרטים שלו אצלי באתר, הוא לא משאיר צל של ספק שהעולם הוא סך הכל בין כמה אלפי שנה. הוכחות ברורות. קודם כל הוא סותר את כל התיאוריות וכל הספקולציות של המדענים המפורסמים. דבר דבר. דבר שני, הוא מוכיח לך דרך הסלעים, הגרנית, איך שניצר, כל הגרנית נוצר ברגע אחד. הוא מוכיח לך את זה. בהוכחות מדעיות מדהימות. אומר לך, כל העולם נוצר ברגע. הוכחות ברורות. וגם המדענים שראו את המחקר שלו, הודו, מראים לכם את זה בסרט, הודו שאין להם תשובות להוכחות שלו. ועדיין הם ממשיכים לבלף עם האבולוציה והשטויות שלהם. מה שמרגיז כאן, שתיאוריית האבולוציה של דרווין, אלה שהיום מדברים על אבולוציה, זה בכלל דברים אחרים לגמרי מדרווין. אין שום קשר בין האבולוציה שמלמדים היום, לבין האבולוציה שדרווין המציא. כי התלמידים שלו הבינו שזה שטויות. שינו את הכל. מי שאני יודע קצת על האבולוציה, הם שינו את כל תיאוריית האבולוציה. כי הם בעצמם נתקעו. וגם מה שהם אומרים זה שטויות. הם אומרים התחלה וסוף, ואין להם את החוליות המחברות. כל אחד יכול לבוא ולטעון התחלה וסוף. תביא הוכחות. אין שום הוכחות. טוב, בואו נחזור לעניין שלנו. הגמרא אומרת, ראש השנה, ספרי חיים ומתים נפתחים. תכף אני אסביר לכם למה אני מדבר על זה. יש שלושה סוגי בני אדם, צדיקים, רשעים ובינוניים. מה זה בינוני? מצד אחד הוא עושה הרבה מצוות, לומד תורה, שומר שבת, אוכל כשר, נותן צדקה, אני יודע, עושה כל מיני חסדים. מצד שני, הולך לחתונות מעורבות, לא 100% בכשר, לדבר לשון הרע, עושה כל מיני דברים שאסור לעשות. אז זאת אומרת, הוא אכלה של יעקב ועשיו. ממילא, התורה קוראת לו בינוני. הוא עושה טוב, הוא גם עושה רע. צדיקים עושים טוב, אין צדיק שלא יחטא. גם הצדיק הכי גדול פה ושם עושה טעויות. אבל הטעויות האלה הן זניחות, זה באחוז שניים, זהו. הרשעים, כמעט כל המעשים שלהם זה עבירות. פה ושם יש להם מצוות, לפעמים הוא מנשק מזוזה. פעם אחת בחיים הוא הניח תפילין ביום של הבר מצווה בשביל התמונות, גם זה מצווה. זאת אומרת, יש לו כמה מצוות. פעם בחיים שלו אכל כשר אצל הדוד, של הדוד, של הסבתא, אמר לו, תשמע, יש כאן אוכל כשר, אז הוא הסכים לאכול. זאת אומרת, הוא עשה כמה מצוות בחיים שלו, אבל מה? כל החיים שלו זה עבירות. בכוונה, בשיטה, כל בעבירות. יש כשר, יש לא כשר, הולך ללא כשר. בחתונות, יש כאלה יהודים. יש חתונות, צד אחד גלת כשר, צד אחד טרף. למה אתה לא הולך לגלת? טוב. זה פייסבוק? הגמרא בראש השנה, כמו שאמרתי לכם, מדברת על שלושה סוגי אנשים. צדיקים, רשעים ובינוניים. צדיקים מיד נחתמים לאלתר, מיד בכניסת ראש השנה, יום הדין. רשעים מיד נחתמים למוות. בינוניים עומדים ותלויים בעשרת ימי תשובה עד יום כיפור. עשו תשובה, נחתמים לחיים, לא עשו, חס ושלום, למוות. ברור הרי שהחכמים לא דיברו על חיים בעולם הזה, כי רואים רשעים שאחרי ראש השנה ממשיכים לחגוג, וצדיקים שמיד אחרי ראש השנה נפטרים מן העולם. לכן החכמים ידעו מה הולך בעולם, הם לא היו מנותקים, כן? אלא מה מדובר כאן? כל מקום בתורה שמדובר על חיים, מדובר אך ורק על חיי נצח. למשל, כתוב בנביא יחזקאל, אחד מבחירי הנביאים, חי השם, השם נשבע בשמו, כי לא אחפוץ במות המת. זה כתוב פעמיים בפרק. פעם אחת כתוב כי לא אחפוץ במות הרשע, ופעם אחת כתוב בסוף כי לא אחפוץ במות המת.
כי אם בשובו מדרכו הרעב החי, מילים עברית פשוטה, אומר לך הקדוש ברוך הוא, תדע לך יהודי יקר, אני כל המקומות בתורה שכתבתי, מות יומת, מות יומת, מות יומת וכו', תדע לך שאני לא מעוניין להמית אף אחד. אם היה תלוי בי, הלוואי שאחד לא יוצא להורג. ודאי. מה, עשיתי את זה מהנאה? אלא חייבים הרתעה. מה, יש רוצח. הוא צריך לדעת שאם הוא ירצח, יוציאו אותו להורג. אם לא, כולם ירצחו את כולם. יש אנס. הוא צריך לדעת אם הוא יעשה משהו, הוא יקבל עונש. אם לא, העולם יהיה טוב ובואו. גם גנבים וגם כל מיני דברים. ולשון הרע, ויש תביעות וכו'. חייב שיהיה חוק בעולם. ועונש זה אמצעי של הרתעה בכל העולם, בלי קשר לדת. מה, מקומות שאין דת, אין עונשים, אין מאסר, אין הוצאות להורג? ודאי שכן. כולם מבינים. כעונש הרתעה, דרך אגב, צריכים לדעת. אתם יודעים מה ההבדל בין החוק של היהדות לבין החוקים בעולם? ההבדל העיקרי, אתם יודעים מהו? לכאורה זה בדיוק אותו דבר. פה יש שכר ועונש, פה יש שכר ועונש. פה יש אנשים ששומרים על החוק, פה יש אנשים שאינם שומרים על החוק. מי ששומר על החוק מקבל פרס, מי שעובר על החוק מקבל עונש. אז מה ההבדל באמת בין התורה לחוקי העולם? התשובה היא, חוקי העולם עוצבו כדי להגן על החברה מפני הפושעים. שומעים? מאסר להכניס את האנסים ואת הרוצחים בפנים, כי הם לא יהיו שם בכלוב, הם יבואו אליי באמצע הלילה. כדי שאני והשכן שלי וכולכם תשנו טוב בלילה, חייבים להכניס את הפושעים לכלוב. כי אם לא, אנחנו נהיה מתים. מה עדיף, שהם יהיו בכלוב או שאנחנו נהיה מתים? חייבים להגן על עצמנו מפני הפושעים. גם בתורה יש את הקונספט הזה, שחייבים להגן על החברה מפני הפושעים. אבל בתורה יש עוד עיקרון, שאין אותו בחוקים החילונים בעולם. התורה יש בה עונשים כדי להגן על הפושע מעצמו. זה לחברה לא אכפת. שילך, מה אכפת לי ממנו? העיקר שלא יבוא לרצוח אותי. מה, אני אכפת לי עכשיו ממנו? אני רק רוצה להכניס אותו איפה שמגיע לו, או להוריד אותו מהעולם, כדי שאם לא, הוא יבוא יהרוג אותי, נכון? אבל התורה זה לא ככה. התורה, אנשים נועדו להגן על הפושע מפני עצמו. ומילא רואים כאן, שהקדוש ברוך הוא גם רוצה שהפושעים יחזרו למוטב, לא רק לבודד אותם מהחברה וכו'. גם רואים בעונש הצרת, שמבודדים אדם לשבוע, אחר כך מחזירים אותו, הוא קיבל בושה, יש לו כל מיני סימנים בגוף, אחר כך מחזירים אותו לחברה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מעוניין שהאנשים יהיו צדיקים, לא שיוצאו להורג, רק מה? יש לפעמים מציאות שהעוון הוא כל כך גדול, שהעזרה היא כל כך חמורה, וממילא אם האדם לא שואל העזרה, חייבים להוציא אותו להורג. למה? כי אם לא יוציאו אותו להורג, כל החברה תתמוטט. למשל, אם ממשלת ישראל היו מחליטים להירחם על אדולף אייכמן, שחררו אותו. אדולף, קח את הסטייק ואת היין, הנה עיתון בגרמנית, יסיעו אותך חזרה לגרמניה. מה היה קורה במדינה? כל מערכת בית המשפט הייתה מתמוטטת. אין אמון בשופטים, אין אמון בממשלה. איש הישר בעיניו יעשה, יתוהו ובוהו. יגידו, מה? זה סדום ועמורה פה, מה הולך פה? כבר היום כל מערכת המשפט מפוררת, למי שמבין. היא לא תחזיק מעמד עוד הרבה זמן. עוד מעט יהיה מהפך בארץ, יעשו הפיכה נגד בית המשפט. אם זה לא הדתיים, זה הערבים. אם זה לא הערבים, זה החילונים. בסוף יעשו מהפכה. כי בית המשפט לקח על עצמו מונופול, שולט פה במדינה. איך אמר פרופסור ברק? הכל שפיט. אני גם את ראש הממשלה שופט. תחליטו חוקים בכנסת, אני מבטל אותם. אני השמאלני, שאני נלחם בעד זכויות הטרוריסטים, אתם תעשו חוקים להגנה על המולדת, אני אבוא ויבטל. וככה הוא היה עושה, בבטל אחד אחרי השני. בסוף מה יקרה? העם ישרוף את בית המשפט, מה אתם חושבים? מה קרה בארצות ערב? תראו מה זה, מהפכות, שורפים, מפילים פסלים. לא, הדיקטטורה לא תעבוד. אנשים לא יכולים להשתלט על מדינה לאורך זמן. בסופו של דבר, ימרדו בבית המשפט, יתחילו לשרוף דברים, יהיה מאומות בארץ,
בסוף הם יחנו, יגידו, אוקיי, בסדר, נשנה את החוקה. יכתבו את כל החוקה מחדש, רק מה? אני מקווה שביום שזה יקרה, יישבו בכנסת הרבה צדיקים. כרגע זה לא המצב. לפחות יהיו כאלה שיאזנו את החוקים. כרגע החוקים בארץ, הרבה מהם יותר גרועים מחוקי סדום. הרבה, יותר מחוקי סדום. אבל לאט לאט מתחילים קצת לקבל שכל בארץ. למשל, לפני כמה שנים העבירו חוק שי דרומי. עד אז ערבי נכנס אליך לסלון באמצע הלילה, ירית בו, אתה הולך לעשר שנים מאסר. שמעתם כזאת טיפשות? איזה מין שטויות אלה. בן אדם פושע, שונא ישראל, נכנס אצלי בסלון שתיים בלילה, יריתי בו, אני הפושע? אבל הבינו, העם לחץ, נהיה מאומות בארץ, לא יודע אם אתם זוכרים. אם העם היה שותק, השמאלנים היו מעבירים את החוק הזה כמו שהיה לנצח. הערבים תמיד ינצחו. באו הימנים, התחילו לעשות בלגן בארץ, הם פחדו. אמרו, עדיף לוותר לפני שישרפו לנו את בית המשפט. עבר החוק. כל פעם שיבוא עכשיו חוק כזה, ככל שיהיו יותר בעלי תשובה בארץ, יהיה להם לחץ ציבורי. הם יחשבו 100 פעמים לפני שהם מעבירים את החוקי סדום וחוקים בעד מחבלים. למה? כי יקומו אנשים ויצעקו, יהיה מאומות. אז הם פוחדים. עד עכשיו הם רק עושים חשבון לטרוריסטים. פתאום יתחילו לעשות גם קצת חשבון ליהודים. ממילא אני חוזר לעניין. אז הנביא יחזקאל כתוב, השם נשבע בשמו. אני נשבע לכם בשמי, אין הבטחה יותר חזקה בתורה, בתנ״ך, מהמשפט הזה. חי השם, כל עוד אני חי, וזה לנצח נצחים, אני השם לא שניתי, ואתם בני ישראל לא קליתם, יש פסוק. כמו שאני, הקדוש ברוך הוא, לעולם לא משתנה, כך אתם, עם ישראל, לעולם לא תוכחדו מן העולם. כי אם אתם תוכחדו מן העולם, במילא אין עולם. אני לא צריך עולם בשביל ששבעה מיליארד מוסלמים ונוצרים ועובדי אלילים בסין. לא בשבילם בראתי את העולם, אלא כל העולם זה בשבילכם. אין אתכם, אין עולם. יש אתכם, יש עולם. ממילא הקדוש ברוך הוא אומר, שימו לב, לא אחפוץ במות אמת. מיד קופצת לנו שאלה חמורה. מה זאת אומרת לא אחפוץ במות אמת? היה צריך להיות כתוב, כמו בהתחלה של הפסוק, בהתחלה של הפרק, לא אחפוץ במות הרשעים. מה זה לא אחפוץ במות אמת? אפשר להמית מת, בן אדם שוכב, איציק תתעורר, מת. איציק נותן לו סתירות, שופך עליו מים, בודק לו דופק, מת, שעה כבר שוכב מת. אפשר להמית אותו? כבר מת, מה, איך להמית אותו? כבר מת, נכון? מה כתוב אומר? לא אחפוץ במות אמת. כי אם בשובו מדרכו הרעה, וחיה וחי. יש כאן פחד, מי שמבין מה כתוב כאן, מי שפיקח פה, באמת אני אומר לכם, מיד על הלב, מי שפיקח פה והבין טוב טוב מה אמרתי, צריכים לראות לו הידיים עכשיו. והלב, פרפרים בלב. אני אגיד לכם את האמת, שאני שמעתי את הפסוק הזה, קיבלתי קצת זעזוע. למה? אמנם ידעתי כבר שהתורה תמיד מדברת על חיים, הכוונה חיי נצח, חיי הנשמה, כי הגוף אף פעם לא היה חי. הגוף זה בשר מת, מהיום הראשון. רק הנשמה חיה, והנשמה היא נצחית. ממילא שמדברים על חיים, זה חיי הנשמה, זה פשוט לכל יהודי שמבין תורה. אבל כאן זה פסוק מוחשי, איציק החילוני, תתעורר, תישאר חילוני, אתה בעיניי מת כבר עכשיו שאתה הולך ושר. ומפצח גרעינים וצועק יאללה ביתר. אתה בעיניי מת, לא כואב לך הלב? אני בורא עולם, אני קורא לך מת, איך אתה לא מזדעזע? אתה עושה מיליונים, נוסע במכונית יפה, מה אכפת לי? את מי זה מעניין? לבן לדן לא היה מרצדס? חסר להיטלר לא היה מכונית מפוארת? לסדאם לא היה 40 מיליארד דולר? לקדאפי לא היה 200 מיליארד דולר? כל שחקן פה ב-NBA מסומם, אנס, מופקר, אין לו 10 מיליון דולר בחודש משכורת. אז מה זה אומר? מה? בגלל שאנשים מצליחים בעולם הזה, זה אומר שהם מוצאים חן בעיניי? מה פתאום? חסר מרצחים בעולם? חסר, מה? ממילא תדע לך טוב טוב, זה שאתה מצליח בעסקים, זה לא תמיד סימן טוב. לפעמים זה החורבן שלך, אתה לא מבין? אם רואים אדם מחלל שבת, גנב, נוחל, רמאי, אגואיסט, סוציופט, פה מלוכלך, לא אכפת לו מאף אחד,
קמצן, לא נותן צדקה, אין בו כלום טוב, ורואים שהוא עושה מיליונים בלי סוף. מה הסימן לזה? יש פסוק בפרשת ואתחנן, אני אל קנה. מה זה קנה? קנאי. משלם לרשע אל פניו להעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו להעבידו. פסוק, אמרתי לכם מילה במילת הפסוק. שומרים, כתוב ככה, באותו פסוק כתוב, משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, לאלף דור. אלה, מי זה אוהביי? אחד שמנשק את המזוזה? לאוהביי, שומרי מצוותיי. אני מתה על הקדוש ברוך הוא, תאמין לי כבוד הרב, אני מתה עליו. אז למה את לא מתלבשת שאת יוצאת מהבית? השם מתחנן לבנות שלו שהתלבשו צנוע. מה זה מתה עליו? מה, השם אומר לך לעשות משהו ואת יורקת לו בפנים ועוד אומרת שאת מתה עליו? מה הצביעות הזאת? אחד בא לאשתו, honey, I'm crazy about you. Oh, thank you, darling. העיף אותה 7 מטר, סתירה. כבר כל הכיסאות נפלו, היא ככה ברואה כוכבים. אחרי שעתיים הוא מביא לפרחים, darling, you're the best wife. בום, שבר לה את האף. מה היא אומרת בפעם השלישית? Please, John, don't give me any compliments. את האהבה שלך תשמור לעצמך. למה, כל פעם שהוא אומר איזו מחמאה, אגרוף. זה נקרא אהבה. אני פעם בא אצלי, איזה אחד חילוני, ארוך השם היום הוא חרדי גמור, חזר בתשובה. חזר, לא היה לו ילדים. חזר בתשובה, נולדו לו 3 בנים, שלישייה במכה. שלישייה. עכשיו, הבחור הזה כזה רחב. שהוא קומנדו רציני. אומרים עליו, לא תאמינו, אומרים עליו שהוא גמר 8 פאי של פיצה לבד בסעודה אחת, ואכל 13 סברינות לדיזרט. נשבעים עדים שהיו שם בשביל $1,000. שומעים? 8 פאי, 10 פעמים שאלתי. אמרתי 8 סלייס. אומרים לי לא, לא. הוא כבר לא יכל לזוז, התעלף. כבר אתה ראית שהאוכל אחד הלך, זלל, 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 עומד להקיא כבר. חבר שלו אומר, תשמע, יש עוד הרבה אוכל. מה, עכשיו אתה לא תוכל לאכול? אומר לו, תכניס אצבע בגרון, תקיא את הכל, שתוכל לעשות נגלה שנייה. אמר לו, טמבל, אם הייתי יכול להכניס אצבע בגרון, הייתי אוכל את המלפפון חמוץ הזה. גם אותו הייתי דוחף. בקיצור, הבחור הזה, איכשהו בריון, באמת, רוחב שלו ככה. טנק! יום אחד הוא בא אליי, אני יש לי בית כנסת בבית, הוא בא אליי לתפילה לשבת. עכשיו, שחילוני נכנס לבית כנסת, מה הדבר הראשון שהוא עושה בדרך כלל? זוזה, כולם נשקים, גם הפועל הערבי מנשק. הוא כבר בא מוכן לבית כנסת עם כיפה, הוא לא עד כדי ככה, אבל. הוא רץ ישר לספר תורה לפרוכת, כאילו הוא בא לכותל המערבי. ככה, עומד, נתפלל, שהעסקים יעלו, שביתר יפקיעו גול מחר, יש לו רשימה. לקיצור, הוא עומד ככה על הפרוכת, אז אני גם רואה את הבריון הזה, גם כן ככה, עומד ככה. באתי אליו, אני אומר לו, אתה שומע את הצעקות? עכשיו מונסי זה מקום שקט, שלווה פסטורלית, עצים, אגמים, כולם חרדים, אין רעש בשבת, כלום, דממה. אומר לי, איזה רעש? שקט. אמרתי לו, אתה לא שומע את הצעקות? אומר, לא, איזה צעקות? אמרתי לו, התורה צורחת, don't kiss me, listen to me. מסתכל עליי, אומר לי, הבנתי. זה המשפט שזיזה לו את החיים. מה אתה מנשק אותי? תשמע בקולי, מה אני צריך את הנשיקות שלך? עוד מעט תכניס לי גם תהילים בגרביים. מה זה מועיל לי עכשיו כל השטויות האלה? מה, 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 ככה עושים ככה. עושה ככה בבית הכנסת, יוצא מדליק את המכונית ומחלל שבת. מה אתה עושה לנו טובות פה? עדיף שבן אדם לא יבוא כל החיים שלו דקה אחת לבית הכנסת, מאשר פעם אחת יניע את המכונית. בשבת. שמעתם מה אמרתי? אני אחראי. תאשימו אותי בשמיים.
פעם אחת בחיים, 30 שנה לא דרך בבית הכנסת, כיוון שהבית כנסת זה שעה הליכה, שעתיים הליכה מהבית שלו, אין לו כוח ללכת. אדם מבוגר, כואב לו הרגליים, הוא לא יכול. אז אם אין לו כסף לעבור ליד הבית הכנסת, או אין לו איזה אבא או דוד או סבא או בן שלו גר ליד בית הכנסת שיתארח אצלו בשבת, אין לו אלטרנטיבה, אין. עדיף שיתפלל בבית כל התפילות ביחיד, לא ישמע קריאת התורה, לא ישמע קדיש, לא ישמע ברכו, לא יגיד קדושה, לא יהיה לו ברכת כהנים, לא ישמע חזרה לענות ברכות ואמנים, לא ישמע דרשה של הרב בבית הכנסת, ככה 30 שנה, ראש השנה, כיפור, תשעה באב, לא ידרוך בית כנסת, לא תשעה באב, זה יוצא בימי חול. כל החגים נפל בשבת או חגים, הוא לא יכול לבוא לבמכונית, כל החיים שלו לא דרך בבית הכנסת, עדיף מאשר פעם אחת יניע את המכונית. שזה באותה שנייה שהוא מניע את המכונית, נרשם לו בשמיים, ונחרטה הנפש האם מישראל, לא עלינו, לא עלינו חס וחלילה, לאדם שנפטר מחלל שבת, לא עלינו מיליון פעמים, אנשים לא מבינים מה הם עושים. אני פעם אמרתי לאיזה אחד, תגיד לי, אני אשאל לך שאלה, למה אתה מחלל שבת? אומר, מה אני אעשה, מה אני, ככה גדלתי. אמרתי לו, גם אני, כשמגלים את האמת חייבים להשתנות, מה, עד מתי תחיה בשקר? אמרתי לו, אתה לא רואה שזה כתוב 12 פעמים בתורה, כמה זה חמור? בסוף אמרתי לו, תגיד לי, מה קשה לך? הוא אומר לי, אני ברבר, ספר בוכרי. הבוכרים, ברוך השם, התברכו בחוש לזהב וחוש לסערות. הם יודעים, כולם ספרים, כולם ספרים, כל ניו יורק זה בוכרים. בקיצור, אז הבחור הזה, כל היום מסכן עומד על הרגליים, נשבר לו הגב, מה עושה? מקבל 100 דולר, חותך שערות. אמרתי לו, אני יש לי בשבילך עבודה הרבה יותר טובה. אומר לי, מה? אמרתי לו, אתה רוצה להרוויח 20,000 דולר ליום? אומר לי, מה, אתה צוחק עליי? אמרתי לו, אני נראה לך שקרן? אני ברוך השם משתדל לא לשקר. אני אומר לך, 20,000 דולר לעבודה. אומר לי, איזה עבודה? ואמרתי לו, יש רשימה של תינוקות, צריכים ללכת, לקחת את הראש שלהם, להטביע אותו ככה באמבטיה, איך שהם נחנקים למוות, אתה בא אליי, 20,000 דולר מזומן. ואם אתה מוכן, אולי גם אני אשקול לתת לך 30,000 דולר לתינוק. אתה מוכן? אומר לי, מה, אתה משוגע? תתן לי 1,000,000 דולר, אני לא מוכן. אמרתי לו, תגיד לי, אני אשאל לך שאלה. אתה בן אדם שמסוגל להתמודד עם האמת, או אתה כולך שקר? אומר לי, אני מוכן לשמוע את האמת. אמרתי לו, אתה לא תתחיל לצעוק ולהשתגע אם אני אגיד לך את האמת? אומר, תגיד. אמרתי לו, אתה יודע שהעונש של מחלל שבת בתורה יותר גרוע מהעונש של זה שהטביע עכשיו את התינוק? אומר לי, מה? אתה משווה את זה לזה? אני עומד חותך שערות, אתה אומר לי שזו עבירה יותר גרועה מלהטביע את התינוק? אמרתי לו, אם אני אראה לך את זה בשולחן ערוך, אם אני אראה לך את זה בתוך התורה, אתה תפסיק להיות ספר בשביל 100 דולר עלובים? אומר לי, בטח. הראיתי לו את זה בתורה, הוא קיבל אלם. אמרתי לו, העונש של מחלל שבת יותר גרוע מהעונש של רוצח. זה לא אני כתבתי את התורה. לפני שאתם זורקים על היוונים וסוקלים אותי ומתלוננים למשפחת גדליה, איך הזמינו מטורף כמוני, תחשבו פעם שנייה ושלישית ועשירית. אם אני הייתי כותב את התורה, מגיע לי שתפוצצו עליי את כל הבית הזה. אמת? אני מטורף. אבל אם השם כתב את זה, יש מישהו שיכול לערער עליו? שירים את היד. כתוב או לא כתוב? לא כתוב? זרקו אותי מהחלון פה לבריכה. בבקשה, תשאלי שאלה. עכשיו, יש אנשים שאתה רוצה להתקשר בשבת, אתה רוצה לקרר אנשים ללכה. הבנתי את השאלה. השאלה שלה היא, עכשיו האנשים האלה באים באוטו בשבת וחוזרים במכונית. אז התשובה לשאלה הזאת, שקודם כל צריך להציע להם מקום לישון. להגיד להם, אנחנו מזמינים אתכם לשבת והכנו לכם חדר להישאר. עכשיו, אם הם באים פעם ראשונה ואחרי זה הם אומרים, לא, נצא, נזוז, נלך, נוסעים, זה לא בעיה שלך. אתה שלך עשית, אתה לא שותף לעבירה, הצעת לו פתרון שלא יחלל שבת.
פעם שנייה אתה מזמין אותו, אותו דבר, הלך. פעם שלישית אתה מזמין אותו, הלך, אסור יותר להזמין אותו. חזקה שהוא כל פעם הולך, גמרנו. מעכשיו אסור להזמין אותו. תגיד לו, אתה יכול לבוא אך ורק אם אתה נשאר לישון. אם לא, תבוא יום אחר, נארח אותך. למה? תשאלי, רגע. אבל הרי ברור לך, כבוד הרב, שאם אנחנו נזמין אותו קבוע, בסוף יתפס אצלו משהו. הקדוש ברוך הוא לא צריך שיעשו מצוות דרך עבירות. הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא צריך שאתה תרד לרמה של חוטא כדי להציל יהודי אחר. אין אומרים לאדם חטא כדי להציל את חברך. עד כדי כך, אני אגיד לך משהו מזעזע, עד כדי כך שבן אדם מכניס עכשיו בצק לתנור, בעוד 5 דקות הוא יתחיל לחלל שבת. בזמן שהוא הכניס את התבנית, עוד הוא לא חילל שבת. מתי החילול שבת של אפייה מתחיל? שקרמו פני העוגה או הבצק מלמעלה, מתחיל להשתנות קצת הצבע ולהיות קשה, סימן שכבר יש איזה 2 מילימטר שרואים לאכילה, האפייה התחילה. התחילה האפייה, אותו אחד שהכניס את זה לתנור, מרגע זה והלאה נרשם לו בשמיים חילול שבת. עכשיו מה קורה? נגיד שאני ראיתי איזה אחד הכניס את הבצק לתנור בשבת. נגיד שאני אורח אצלו בבית, פתאום קלטתי אותו במטבח, הכניס את העוגה לתנור או את הלחם שהוא בצק. עכשיו אני בתנור של בית, אין בעיה, אני לוקח כפפה ומוציא את זה, אין בעיה, אז אני מציל אותו מחילול שבת. אבל מה קורה בתנורים של פעם, כמו בפיצריות שיש להם מקל כזה ארוך עם כזה הוק, והיו שולחים את זה פנימה כדי למשוך את הפת מהתבנית. זה היה מין כלי, זה נקרא מרדה. כלי של אופים. להשתמש במרדה הזה, זה בכלל לא איסור דאורייתא. זה תקנת חכמים, זה גזירה של חכמים, זה מוקצה. זה כלי של אומן. אסור להשתמש בכלי מלאכה של אומנים שהם מוקצה. עכשיו השאלה היא כזאת. איזה עבירה אני אעשה כדי להציל את החבר שלי, הבן דוד שלי שעכשיו חילל שבת? הוא הכניס פת לתנור, אני תופס את המרדה, מושך את הפת החוצה, אני עברתי איסור דה רבנן מחכמים, והצלתי יהודי ממוות, ממות יומת, ואנחנו צריכים לסקול אותו. נגיד שראו את זה עכשיו 2 עדים ויש סנהדרין, 2 העדים יעידו עליו, ילשינו עליו בבית דין, מוציאים אותו מחר להורג. אז אני עכשיו מציל אותו ממוות, ואני גם מציל את הנשמה שלו מקרת. ואיזה עבירה אני עושה? דרבנן. מה זה דרבנן? רק סימום, יתנו לי כמה מכות עם שוט. מה אומרת התורה? אסור לך לחלל שבת באיסור דרבנן, כדי להציל אותו מאיסור סקילה ומקרת. ימות היהודי, יאבד את העולם הנצח שלו, כדי שאני לא אעשה איסור דרבנן? מה השאלה בכלל? החיים שלך הם פחות משלו? אתה יודע מה זה איסור דרבנן? מי שמכם לא יודע, כתוב בתורה בפרשת שופטים, והיה ביום ההוא באת אל הכהן ואל הדיין אשר בעירך, ודרשת מהם, כל אשר יאמרו לך תשמע בקולם. לא תסור מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל. אם החכמים עשו תקנה בכל דור ודור, ואמרו שאסור, ואתה עושה נגד הקביעה שלהם, אתה בעצם עושה עבירה וחצי. איזה עבירה? קודם כל אתה עובר על האיסור דרבנן, שהם אמרו שאסור לעשות. ודבר נוסף, הרמב"ן אומר שאתה גם עושה איסור מן התורה שלא תסור. אחד מתרי"ג מצוות, שמה שהחכמים של כל דור ודור, חכמי התורה, לא חכמי האוניברסיטה. חכמי האוניברסיטה, כל מה שאומרים לך תעשה הפוך. אבל חכמי התורה, כל מה שאמרו לך אסור לך להרר עליהם. אתה חייב לא לסור ימין ושמאל. ומה כתוב בתורה שמי שיזלזל במה שהחכמים אומרים ולא ישמע בקולם? מה כתוב בפסוק? יומת וביארת הרע מישראל. אחד כזה אין לו זכות חיים. הוא מזלזל במה שהרבנים קבעו, מזלזל בחכמים שמייצגים אותי. למה הדבר דומה? תארו לכם שאני עכשיו נכנס לחברת מייקרוסופט פה בדלאס. נכנסתי, ladies and gentlemen,
How are you? Nice to meet you. I am the new manager here. תרגום, אני המנהל החדש פה. מיד המזכירה מסתכלת עליי ככה, מי זה המטורלל הזה? פתאום בא איזה מנג'ר אחד, excuse me, I'm gonna call security. אני אומר להם, אתה, לך מהר, תכין לי קפה, את מהר, לך תביא לי כוס מים מהקולר. סליחה, אדוני, אם אתה לא תתפנה מפה, אנחנו נקרא למשטרה. אני אומר לה, תשמעי טוב, אם את לא תשתקי, אני מפטר אותך עכשיו. אז היא, מי זה המשוגע הזה? קראו 911, באו המשטרה, שמו עליי, זרקו אותי, אמרה, אם אתה תבוא לפה עוד פעם, נעצור אותך. זרקו אותי בביתה מהמדרגות. זה היה היום. איך אומרים בארץ? לכל שבת יש מוצאי שבת. במוחרת חזרתי עם מיסטר ביל גייטס יד ביד. הופענו, ככה מחזיק לי את היד. נכנסנו, אומר, Ladies and gentlemen, I'm very upset for what took place here last night. מה קרה? אני שלחתי לכאן מנהל חדש ואתם ביזיתם אותו וזה. אני רוצה להעביר לכם. יש לכם עסק איתו, יש לכם עסק איתי. מי שלא יקשיב למילה ממה שהוא אומר, יעיז לזוז מילימטר ימין ושמאל, לא רק שאני מפטר אותו, את כל הפנסיה שלו ברגע אני מבטל. שמעתם? אתם גמורים. אני גם אדאג שלא תמצאו עבודה באף חברה אחרת עד היום שאתה נושם. מיד כולם, סליחה, אדון גייטס, לא ידענו, מחילה, חטאנו, אבינו, פשענו, כבר הוציאו את השופר, טו-טו-טו-טו-טו, סליחות כבר. כולם, כפי המזכירה, I'm so sorry, please, Mr. Mizrahi, please, how can I do, what can I do for you to forgive me, let's start, נו, נכון או לא? ככה כתוב בתורה, מה אתה רוצה? הקדוש ברוך הוא אמר, כל דיין, מה זה דיין? דיין לפי חוקי התורה. כל כהן, שופט ודיין, בעירך, כהן, נציג משרת בקודש. באת ושאלת אותו, כל מה שאומרים לך אתה חייב, חוץ מזה, התורה שבעל פה מלאה בדוגמאות, מי שמליג על חכמים, מה העונש שלו. בקיצור, כל מצווה דרבנן היא מצווה מהתורה, כי השם אמר לשמוע לחכמים. אין יותר הנחות. יש הרבה אנשים אומרים, תגיד, זה דאורייתא או דרבנן? טוב, דרבנן לא אכפת לי בינתיים. מה זה דרבנן לא אכפת לך? הפוך, יכול להיות שעל דרבנן יהיה לך עונש יותר גרוע. כי הקדוש ברוך הוא לא מוחל על כבוד החכמים. יש גמרות מפורשות. הגמרה אומרת, הבן של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא נפטר, לא קברו אותו. מרוב שהוא היה קדוש, הגופה שלו לא הסריחה. אתם יודעים מה זה רבי אלעזר, איזה קדוש הוא היה? שמו אותו בעליית גג, יום אחד, אחרי הרבה זמן, יצא לו... תולעת מהאוזן. אשתו נבהלה. ראתה שיצאה לו תולעת. אמרה, כנראה הגופה התחילה להסריח. נגמר הנס. נגמר הנס. צריכים לקבור אותו דחוף. בלילה הוא בא לה בחלום. אומר לה, אל תדאגי, לא תראי יותר תולעים. למה יצא לי התולעת הזאת? לפני שנים רבות, הוא בעצמו חכם גדול. זה לא איזה עם הארץ שמזלזל ברבנים, כן? לפני שנים רבות מישהו דיבר לא יפה לאיזה רב לידי ושתקתי. לא מחיתי. כיוון שלא מחיתי, זה מה שקיבלתי עונש, יצא לי תולעת מהאוזן, מהאוזן ששמעתי ולא ושתקתי. בקיצור, מה אנחנו רואים פה? רואים מכאן שבדברים האלה הקדוש ברוך הוא לא מוותר. כבוד התורה, הקדוש ברוך הוא לא מוותר. יש לי אלפי דוגמאות, יש לי מחברת שלמה בחידושי תורה. לא הבאתי אותה אפילו איתי, אבל אני אומר לכם, טוב, שם יש לי המון דוגמאות, כמה הקדוש ברוך הוא מחמיר על אלה שמזלזלים ברבנים. עכשיו תשאלו, תגידו לי, רגע, בואו נהיה הגיוניים, נו מה? אתה משווה את הרבנים של היום לרבנים של פעם? רב של היום, לא משנה מי שלא יהיה. אפילו להכין תה, בזמן של הרמב״ם לא היו נותנים לו. היה עכשיו איך משתחווים לו כולם, נשקים לו את היד, מצלמות, זה. היו אומרים עכשיו, הנה הרמב״ם, עכשיו בוא נחזיר אותך 800 שנה אחורה בדור של הרמב״ם. ועכשיו אומר, תנו לי להכין תה, לא נותנים לו. אם אתה לא ראוי פה שתהיה פה סתובב, תבוא עוד 10 שנים. לא, אתה מבין, אתם לא מבינים, זה אין מה להשוות בכלל. אבל הגמרא אומרת, יפתח בדורו, כשמואל בדורו. מה יפתח? הוא מתקרב לשמואל. שמואל שקול כמשה ואהרון. מי זה יפתח ליד שמואל?
מי זה? אבל בדור שלו הוא נחשב למשהו חשוב. הכל לפי הדור, מה? אין מה לעשות. הרמה של האנשים היום בעולם נמוכה מאוד, הרמה של הרבנים בהתאם. לכן אני מסביר לכם, היום אנחנו משתגעים, רואים אנשים כמו הרב עובדיה, הרב אלישיב, הם יודעים כל כך הרבה תורה, אבל הם לא היו יכולים להיכנס בשיעור של הגאון מווילנה בכלל, לפני שבע דורות. לא היו נכנסים בכלל, מי אתה בכלל להיכנס לפה? לא היו מכניסים אותם. אתם יודעים, הרב חיים מוולוז'ין, הוא תיאר על הגאון מווילנה דברים, שאם אתם קוראים מה כתוב שם, מלאך ילד לידו, מרוב שהוא היה ענק וקדוש. אי אפשר להאמין שהיה בן אדם כזה חי. מי הוא היה, הגאון מווילנה? איך הוא חי? איזה גאון הוא היה? איזה אדיר הוא היה? שאלו אותו, ומה אתה חושב אם הוא היה בדור של הרמב״ם? הוא גם כן היה נחשב גדול. אמר להם, בדור של הרמב״ם הוא בכלל לא היה נחשב כלום. זה הגאון מווילנה. בואו נספר לכם מי זה הגאון. בא איזה אחד מאיטליה, מפדובה. הוא שמע כל מקום שהוא הולך, חילוני, חילוני מהאוניברסיטה באיטליה, יהודי. שמע שהיהודים הדתיים כל דבר, גאון, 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 הגאון. לא אומרים איזה גאון. כבר אומרים הגאון, כולם יודעים על איזה גאון מדברים, לפני 200 ומשהו שנים. אז הגאון, אז הפרופסור הזה החזיק מעצמו איזה גאון באוניברסיטה. אמר, על איזה גאון הם מדברים אלה כל הזמן, גאון, גאון. הוא בא לאחד החרדים, אומר לו, תגיד, על מי זה כל הזמן אתם אומרים, דה גאון, דה גאון. אמר לו, יש אחד בווילנה, משהו מדהים, גאון, משהו, משהו. אמר, אני חייב ללכת לראות מה זה נחשב בעין אלה גאון. רשם 70 שאלות הכי קשות בפילוסופיה ועל החיים. 70 שאלות. הגיע לווילנה, בא לבית של הגאון מווילנה, אמרו לו, הרב, אין לו זמן לפגישות. הוא כל היום לומד תורה, בקושי יושן חצי שעה ביום. אין לו זמן לפגישות. אמר להם, תראו איזה נוחל הוא היה. אמר, תגידו לו לרב, שאני באתי במקרה של פיקוח נפש על כל הקהילה באיטליה. אז לא הטלפונים. אי אפשר לטלפן לברר. אמרו לו, איזה פיקוח נפש? אומר, הקיסר האיטלקי נתן לנו חודש ימים לענות על ה-70 שאלות האלה. אם נענה שאלות לסביעות רצונו, הוא לא ייגע ביהודים. הם יוכלו להישאר באיטליה. ואם לא ניתן לו תשובות, או שהוא יגרש את כל היהודים, או שיוציא אותם להורג. לכן אני באתי במיוחד, ושם גם כיפה, ועושה את עצמו צדיק, ובאתי כדי לדבר עם הגאון שיענה לנו, כי שמעתי שאין אחד שיודע לענות כמוהו. הוא בא, אמר את זה לרב, אמר, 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 באמת, אין הכי נעמי, פיקוח נפש. טוב, נכנס לגאון עם רשימה ענקית של שאלות, 70 שאלות. אמר לו הגאון, תקרא את השאלות בבקשה. אז הוא התחיל, שאלה ראשונה, שאלה שנייה, הוא מחכה. הגאון אומר לו, תמשיך, תמשיך, ובכלל ובכלל הוא מעיין בגמרא. הגאון בכלל מעיין בגמרא, הוא לא מסתכל עליו בכלל. עושה לו עם היד, תמשיך, תמשיך. אז הוא קורא עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה, הוא מתייאש, הוא אומר, מה, עושה מני צחוק זה? מתי הוא מתכנן לענות לי? ואינתיים הוא אומר לו, כבוד הרב, כבר שאלתי זה 10 שאלות, אפשר לענות תשובות? הוא אומר לו, תמשיך, תמשיך. בקיצור, הוא נותן לו לקרוא וקורא וקורא, הגיע, קרא את כל ה-70 שאלות. ואינתיים הגאון, בגמרא, בתוספות, אומר לו, טוב, אתה מוכן? אומר לו, מה? אומר לו, תכתוב תשובות. התשובה לשאלה 1, 5, 13, 27 ושאלה 60, עיין, ישעיה, פסוק כך וכך, גמרא, כך וכך, תוספות, גמרא, כך וכך, מסכת ברכות, דק, נתן לו איזה 10 מקורות, זה התשובה לשאלה. התשובה לשאלה 2, 7, 17, זה דק, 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 תוך פחות מ-5 דקות, אמר לו את כל ה-70 שאלות, הכל בראש, הוא התחיל לראות. אז החילוני, האיטלקי, כתב, היום הבנתי סוף סוף מה זה באמת גאון. והוא לא היה יכול להיות אפילו תלמיד של הרמב״ם. והרמב״ם לא יכול היה להכין תה אפילו בדור של רבי עקיבא. אומרים, מי אתה בכלל? איך נכנסת לפה? שמעתם מה מדובר פה? מי היו סבותינו? ויש בארץ אנשים עם שכל שסוליה של נעל עולה על שלהם, ועושים צחוק מהרבנים. אתם מאמינים כזה דבר? איזה חוצפה? אני אספר לכם מעשה שהיה אצלי. אני נתתי שיעורים במשרד של נדלן.
הייתה שם איזו בחורה מהאוניברסיטה, אינטליגנטית. עכשיו, היא מצאתי חן בעיניה. למה? גם אין לי זקן מפחיד, גם רוב ההרצאות של ההוכחות, הכל מדע. אמרה, או, סוף סוף דתי נורמלי. אז הסכימה לשמוע. מודרניה. כן, הסכימה לשמוע. אז היא מקשיבה לי. יום אחד החלטנו לעשות אצלי בבית שבתון, לכל אנשי המשרד. אז היא אומרת, אמרים לה, תבואי גם את. לא, שבת זה כבד עליי, אני צריכה לבוא לשם עם חצאים. לא יודע. כולם הולכים, נו, תבואי גם את. חושבת, חושבת. הסכימה. הסקרנות לראות מה זה שבת במונסי, הסכימה. תשמעו טוב, מה נהיה מהסיפור הזה? תשמעו טוב, טוב, טוב. הסכימה לבוא. היא הגיעה אליי, ברוך השם, יש לנו שולחן ארוך, השולחן מלא בחבר'ה צעירים וצעירות. כל הליל שבת, יום שישי, דברי תורה, שלוש, ארבע, חמש שעות, אוכלים ונהנים משיחה. פתאום, איך אומרים, עשיתי את טעות חיי. אמרתי איזה משהו בשם הרב עובדיה יוסף זצ"ל. אמרתי איזה משהו שהוא אמר באחד הדרשות. האיש שמע את השם שלו, איך אומרים באנגלית, literally, יצאו לה העיניים. עכשיו אני יושב פה והיא יושבת בדיוק מולי בסוף השולחן. ככה, סליחה? זה הגיבור שלך? התחילה לראות. אמרתי לה, מה? פתאום הבנתי, אמרתי, אוי, בטח מהאוניברסיטה, שטפו לה את המוח. הרב עובדיה בחייו קצת נכנס בכופרים, הם שומרים לו טינה. איך שאמרתי את השם שלו, אני אומר לכם, מכל הרושם שעשיתי עליה, ירד לאפס ברגע. היא אומרת, אני חשבתי שאתה שונה מאלה, ואתה יותר משכיל ומבין בזה, אני רואה שזה אותו דבר. אמרתי לה, תגידי רגע, אני אשאל אותך שאלה לפני שאת מתלהבת. מי החילוני הכי גדול בעינייך? כשאת מחזיקה ממנו גאון, חריף. למזלי הרב, לפעמים השם עוזר לי, תמיד עוזר לי, אבל פה זה היה ממש נס גלוי. מי אמרה לי? מי? הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים. אמרתי, נפלא. טוב מאוד, שופט נגד דיין. טוב. אמרתי לה, תגידי, אני אשאל אותך שאלה. תראו מה זה בורות, כמה היא מסוכנת לחיים של האדם, שהאדם הוא בור ועם הארץ. אמרתי לה, תגידי, אם אני אבוא לפרופסור אהרון ברק, ואני אשאל אותו עכשיו, רובן ושמעון רבים על איזו חומה שהתמוטטה בין הבית שלהם, והם רבים מי ישלם, ומי שם את החומה, ומי ישם, ולאיזה צד זה נפל. כן. אז אני אמרתי לה, אם אני בא עכשיו לפרופסור אהרון ברק, מתאר לו עכשיו מחלוקת בין רובן לשימון, מי צריך שלם. האם הוא יוכל לומר לי מה הדין לפי המשפט העברי המודרני, והוא יגיד לי את ההיסטוריה של השאלה הזאת באלף שנה האחרונות לפי כל הדיינים בכל הבתי משפט? מסתכלת עליי, אומרת, מה פתאום? בשביל זה יש ארכיון. מה זה ארכיון? ארכייב. יש פעם היה ספרים כאלה לפי דינים, היו מוצאים, היום הכל ממוחשב. הוא נכנס למחשב, הוא מוצא את כל התקדימים. אמרתי לה, נפלא. זאת אומרת, אם אני אבוא אליו ויגיד לו, תגיד לי עכשיו על השאלה הזאת, מה פסקו כל השופטים בכל הדורות, בכל המקומות, כל אחד ואחד מילה במילה מה הוא אמר. הוא מסוגל להגיד לי? אומרת לי, לא, זה לא אנושי. לכן יש ארכיון. אמרתי לה, בואי, בואי. היא מגיעה, עכשיו כל הספרייה שלי פה מצד ימין, אני מראה לה פה סדרת ספרים, אני אומר לה, יחווה דעת, זה נקרא שהרב עובדיה בצעירותו, כתבו, אמרתי לה, תמשכי אחד החוצה, בחרה אחד, אמרתי לה, תפתחי איפה שאת רוצה, פתחה, שכל הספר שאלות ותשובות, עכשיו, איך כתבו את הספר הזה? פעם היו בארץ רק רשת א', רשת ב', זהו. לא היה כמו היום 200 ערוצים, אתה כבר מבולבל מי זה נגד מי זה, כן. אני לפעמים כבר מזמינים אותי, ערוץ הרדיו הזה, ערוץ הרדיו הזה, אני בכלל, עד היום שאני מגיע לסמינר, אני בכלל חשבתי זה התחנה הזאת הזמינה אותי. פתאום התברך שזו תחנה עם שם דומה, ברוב שהשמות מבלבלים. בקיצור, שם היה רק רשת א', רשת ב'. אז הוא היה יושב באולפן ערב שבת, יום שישי, ככה שעות הבוקר המאוחרות,
אנשים היום מטלפנים בשידור ישיר, שואלים את השאלות הכי קשות, שקשה למצוא להם תשובות בספרים, והוא היה עונה בשידור ישיר, והקריין כל רגע היה אומר, רבותיי, אני רוצה שתדעו, הרב יושב כאן, זה שידור חי, כולכם מוזמנים לטלפן, ואין כאן לרב ספרים, והתוכנית הזאת היא ספונטנית, כל שאלה בכל עניין מוזמנים לטלפן. ומי היה מטלפן? רבנים גדולים, לשאול שאלות, זה לא שאלה לאיזה אחד שרק אתמול למד איך עושים נטילת ידיים, זה תוכנית מסובכת. בקיצור, אמרתי לה, אחרי ששנים שהקליטו את התוכנית, פרסמו את הסדרת שאלות ותשובות פה. עכשיו פתח, איזה שאלה היא פתחה? האם מותר לעיתונאי לנסוע למצרים לסקר את הסכם השלום בין בגין לסדאט? מה השאלה? כתוב בתורה, לא תשוב לראות את פניהם. אחרי שאנחנו יצאנו ממצרים, הקדוש ברוך הוא אמר לנו, אתם כבר לא תראו אותם לעולם יותר. עכשיו השאלה פה, למה השם מתכוון? לא לראות את מצרים שעינו אותנו, או את מצרים בכל הדורות. לא לראות את האנשים, או הכוונה גם לא לחזור לאדמה של מצרים. האם רק נאסר על הדור שיצא ממצרים, או גם עלינו שאנחנו צאצאים שלהם? בקיצור, יש כאן כמה ספקות בשאלה הזאת. האם מותר ליהודי לנסוע לביקור במצרים? זו השאלה. אמרתי לה, את מוכנה? כל פעם שאת רואה סוגריים, זה מקור שהרב ציטט של עוד רב, של עוד ספר, הכל בעל פה. את מוכנה? בואי נתחיל לספור. התחלנו לספור סוגריים, 1, 2, 10, 15, 20, 30, הגענו ל-50, ויש עוד 10 עמודים. 50 מקורות, בעל פה הכל. אמרתי לה, את רואה, זה עוד לא, תראי עוד כמה יש. היא אומרת לי, מה, כל זה בעל פה? אמרתי לה, כן, התוכנית הייתה בעל פה. הוא אמר, ולא רק זה, גם כשהוא מדבר על איזה רב, הוא מספר את קורות חייו על הדרך, עבר מבגדד לאיטליה, והגיע לשם, וכתב את התלמוד, ומספר עליו גם סיפורים, על החיים שלו, על הכל. אמרתי לה, את רואה, עכשיו יש אלפי שאלות בו. הכל היה בעל פה, וזה עוד לפני 30 שנה, שעוד היה חצי ממה שהוא היום. היא מסתכלת עליי, ראיתי שהיא לא יודעת איפה להתחבא מרוב בושה. אז היא אמרה ככה, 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 מילה במילה. אני כל כך מתביישת, ליד כולם, בית מפוצץ באנשים. אני כל כך, זה לא אנושי. אמרתי לה, יופי. ועל אלה אתם צוחקים, שאלף כמותכם לא ישבו לציפורן שלו. אתם עושים ממנו תיאטרון בובות, אמרתי לה. כל כך התביישה, בזכות הקטע הזה היא חזרה בתשובה, היום היא מזכירה של רב גדול. אני עושה לפעמים לקוסקו, אני רואה אותה בימי שישי בבוקר, עם איזה 6-7 ילדים צדיקים. אני אומר, הרב עובדיה, זה משפחה שאתה החזרת בתשובה, למרות שמעולם לא ראית אותה. איך הוא החזיר אותה? רק שכל היה משפיע על המלומדת הזאת. שהיא פתאום הבינה שמה שהיא חושבת, אהרון ברק, את הנעליים של הרב עובדיה הוא לא יכול לצחצח מבחינת חוכמה. אז היא פתאום הבינה שכל החיים שלה זה שקר. היא עד היום חשבה הפוך. הפרופסור ברק הוא הגאון הגדול, מלמד בהרווארד משפטים, והרב עובדיה זה איזה ירקן מהשוק עם גלימה של חומני. ככה היא חשבה. פתאום המציאות תפחה לה בפנים, קיבלה הלם. לפחות היא הייתה אמיתית. כן. מאז ומתמיד, לעם ישראל תמיד היה צבא. הצבא זה לא איזה דבר שהמציאו ב-50 שנה האחרונות בארץ. יהושע בן נון היה לו צבא, דוד המלך היה לו צבא, שלמה המלך היה לו צבא, משה רבנו היה לו צבא. זאת אומרת, צבא זה לא דבר חדש ביהדות. השאלה איזה צבא? צבא שהוא על פי חוקי התורה, מצווה לכל יהודי לשרת שם. מלבד אלה שהם עילויים בתורה, שהם עתידם לפניהם, מה שנקרא
תורתו ומנותו, הוא יהיה איזה רב גדול, עם ישראל צריך אותו, אין זמן לבזבז עכשיו על צבא, שב, תהיה גדול הדור. אבל הרגילים, מה שנקרא חרדים רגילים, הם לומדים, הם לא, לא יוצא מרובם כלום. השנאה מגיעה גם משם. כן, רגע, אבל הבעיה היום, אני אסביר לך מה הבעיה. פעם כתב מנכ״ל בני עקיבא, לפני 15 או 16 שנה, הוא כתב מאמר. והוא כתב שמעל 90% מבוגרי בני עקיבא מורידים את הכיפה בזמן שירותם הצבאי. שומעת איזה טרגדיה? בני עקיבא, מה שנקרא הכיפות הסרוגות של אז, אני מדבר איתך לפני בערך 16 שנה, אני קראתי את המאמר הזה. הוא כתב, נכשלנו בחינוכנו. זה היה הכותרת של המאמר. הוא התחיל לספר על דברים לא בסדר שקורים אצל הכיפות הסרוגות. הוא הראש של בני עקיבא. זאת אומרת, הוא מותר לו, כי הוא ראש הפירמידה, והוא בא עכשיו להודות על חטא שהשיטת חינוך שלו לא הצליחה. ואז הוא כותב במאמר, מעל 90% מבנינו מורידים את הכיפה בצבא. היום אמנם זה לא ככה, כי הרבה מהכיפות הסרוגות הם חרדים מאוד, והם לומדים בישיבות וכו', והם כבר העתיד של הצבא. כולם מבינים היום שבלעדיהם הצבא לא שווה גרוש. הם העילויים של הצבא, הם המפקדים, הם הפייטרים, הם האנשים שמוכנים למות בעד האדמה. יש להם אידיאולוגיה, ואידיאולוגיה זה לא פחות חשוב מחוכמה וכוח. למשל, הערבים מנצחים אותנו, לצערנו הרב, בשלוש מלחמות האחרונות, אך ורק בגלל אמונה ואידיאולוגיה. האידיאולוגיה שלהם, אנחנו מוכנים למות, העיקר שנהרוג יהודים. למרות שזו אידיאולוגיה מטופשת ורצחנית וטיפשית, מציאות היא עובדת. הם מוכנים למות בשביל האמת, ואנחנו משלמים את המחיר. ביום שהערבים יתחילו להיות חילונים, לא יהיה להם מה להציע. כל מה שהם מצליחים היום זה אך ורק שמוכנים לדבוק במטרה להרוג יהודי אחד, אפילו 100 מאיתנו ימותו. העיקר להרוג, לא משנה מה המחיר. בכל מחיר יש לנו בלי סוף אנשים, אין בעיה, את העם שלהם הם מקריבים. שמים את הנשים, את הילדים, שיהרגו אותם, לא אכפת להם. העיקר, עד שלא נהרוג את היהודים, לא נשקוט. זה האידיאולוגיה שלהם. להבדיל, אלה הכיפות הסרוגות, האידיאולוגיה שלהם שארץ ישראל זה מעל הכל. זה לא האידיאולוגיה של החרדים. בתורה לא כתוב שארץ ישראל זה מעל הכל. בתורה כתוב שהחיים זה דבר חשוב, שבת זה דבר חשוב, גם ארץ ישראל זה דבר חשוב. אבל חיים ותורה זה מעל ארץ ישראל. למשל, אסור לעזוב את ארץ ישראל. אלא אם כן יש לאדם לימוד תורה באיכות יותר גבוהה בחוץ לארץ, אז מותר לו לעזוב את הארץ ולנסוע לחוץ לארץ ללמוד שם תורה. מה קרה אם אסור לעזוב את ארץ הקודש? זה מצווה, אבל מצווה ללמוד תורה באיכות יותר גבוהה, זה יותר חשוב מלשבת בארץ ישראל. לכן מותר. או למשל לשידוך. למשל, אין לאדם שידוך פה, אין. יש רק אחד שהציעו לו תפורה עליו באמריקה. לך לאמריקה, תצא איתה חודש, חודשיים, תראה שהכל מתאים, תתחתן. בשביל דבר כזה מותר, אבל לא לכל דבר, לטיולים סתם אסור לצאת מהארץ. לכן רואים מכאן שהתורה היא מעל ארץ ישראל. רק מה, כיפות הסרוגות הם בדעה שארץ ישראל זה מעל הכל. מותר למות, מותר לסכן את הילדים, לגור ליד בהתנחלויות, 50 מטר מהחמאס. למשל, אני עכשיו, כשהייתי בארץ, סידרו לי הרצאה במושב תלמון. זה ליד, הייתי במודיעין, אמרו לי זה 20 דקות, חצי שעה נסיעה מפה. אז אמר לי, זה שירגן לי את ההרצאה במודיעין, אומר לי, את כבוד הרב, מכילה, אתה השתגעת? זה ממש, לא יודע אם אפשר לצאת משם חי. אמרתי לו, מה זאת אומרת? יהודים חיים שם. אומר לי, אתה ראית את הדרך? אמרתי לו, אני גר בניו יורק, אני לא יודע, אני איפה שאני גר, יש רק סנאים וצבעים. באים ככה, ואתה זורק להם קצת קליפות ו... זה מה שאני יודע. מה אני יודע? אני יודע מחבלים? אני לא יודע. במונסי, ברוך השם, אין מחבלים. אומר לי, כבוד הרב, קודם כל צריך נשק. אי אפשר לסור בלי נשק. ויש שם חיילים, ליוויים, ואתה ממש עובר בלב השכונות של המחבלים הכי מסוכנים. אומר לי. ויש לפעמים שם תקריות. זה לא פשוט, הוא אומר לי. הפחיד אותי. אז אני אמרתי, מה אני עכשיו? אני כבר קבעתי שאני אלך לשם. רק מה, משמיים גלגלו שההרצאה במודיעין הייתה כל כך טובה? והיה כל כך המון אנשים, וזה התארך כבר נהיה 11 בלילה, ויש לי טיסה עוד כמה שעות.
אז עכשיו עד שנגיע כבר יהיה עוד מעט חצות הלילה, אז אני אומר לבן אדם, תגיד, יש בכלל אנשים שם? הוא אומר לי, יש שם איזה מניין וחצי שניים. אמרתי לו, תשמע, קח דיסקים, תשלח להם, מכילה, תראה כמה אנשים יש פה, בואו נגמור, אני השארתי שם עד שתיים בלילה כמעט. ואמרתי לו, אז ככה איכשהו יצאתי משם. אני אומר, מודה על האמת, הוא הפחיד אותי. ואמר לי, אל תדאג, כבוד הרב, תראה, יש לי נשק. עוד יותר הפחיד אותי, נשק. בשטחים, ממש, הוא אומר לי, אתה לא מבין, אתה עובר ממש בלב ליבם שם, יכולים לעשות לך מערב, אחרי לראות, אין לך. הוא אומר, אתה צריך שחיילים לבוא אותך, לפעמים סוגרים את הכביש גם, אומר לי. פתאום בלי הודעה, הכביש סגור, אתה תקוע, אתה יכול גם לא ללכת לטיסה, אומר. הלאה, הוא הפחיד אותי. אמרתי לו, יש לי עכשיו הרצאות בניו יורק, אני אתקע פה עכשיו בחולות. מבחינת סטטיסטיקה קרה, יותר מסוכן לנסוע בניו יורק מאשר לנסוע לתנות. כן? ‫הגזים. ‫-אנחנו גרנו בחשמונאים, ‫זה 20 דקות משם, זה נכון, ‫זה מאוד מבודד, זה בין כפרים ערביים, ‫אבל רוב התקריות היו באזור גושי ציון ‫בשנתיים האחרונות. אוקיי, נו בסדר, בכל אופן, מה הנקודה? הם מוכנים לסכן את חייהם במושבים האלה, ביישובים האלה, ביודעין, שאם הערבי עכשיו מחליט להרוג אותם, מה אתה יכול לעשות? הם באים לך 20 עם מכונות יריה ויורים על הילדים. והם יודעים את זה, וזה כבר קרה 20, 30, 50 פעמים, והם אומרים, אם אנחנו לא נגור כאן, מחר גם מתל אביב לא נוכל לגור. הבנתם? עכשיו, מה הנקודה? יש חוקים בתורה. ששאלו את הרב עובדיה יוסף, האם לעשות שלום עם הערבים? הוא אמר, אם זה באמת שלום תוך כדי כוח, עם הסכמים, עם בידודים, עם ערבויות וכו', וזה יחסוך חיים של ישראלים, פיקוח נפש יותר חשוב מאדמת ארץ הקודש. עדיף לוותר על חלק מהאדמות, למרות שהם שלנו. איך אומרים? כופר נפש. בא עכשיו רוצח להרוג אותך, קח $2,000, אל תהרוג אותי. מצווה. בטח שתיתן לו $2,000, מה תיתן לו שירצח אותך? מה היה לך אז עכשיו? קח כסף, אל תהרוג אותנו. אז אותו דבר פה, נותנים להם אדמות, אם אפשר 20 שנה לקבל מהם שקט שלא יהרגו אותנו, מצווה. אם לא, אז בטח שאסור. מציאות יצאה שכל ההסכם אוסלו הזה סתם עורבא פרח, לא היה שום ביטחון והמצב החמיר שבעתיים. לפני שמסיימים וניתן קצת זמן לשאלות, אני רק רוצה לסכם את הסוגיה. אמרתי לכם, צדיק זה אחד שאף פעם לא עושה עבירות מהתורה במזיד. רשע יודע שאסור ועושה. אפילו שאתה נחמד, הנחמדות שלך לא תעזור לך ביום הדין מסיבה פשוטה מאוד. ככה נוצרת, זה הטבע שלך. ככה גידלו אותך, גידלו אותך בקיבוץ, להיות בן אדם טוב, להיות ישר, לתרום, לנקות את הפרות, לעשות את כל זה, להתנדב, להיות פייטר, להיות קרבי בצבא. ככה גידלו אותך. לוט, אברהם אבינו גידל אותו להיות מכניס אורחים. חז"ל אומרים, בזכות מה לוט זכה שמשיח בא ממנו? כולם חושבים, כיוון שהיה מוכן למסור את נפשו ואת חיי ביתו עבור האורחים בסדום ועמורה שבאו לאנוס אותם, לוט אומר, קחו את הבת שלי, אל תיגעו באורחים. קחו אותי, תעשו בישמות, אל תיגעו באורחים שלי שרק לפני 5 דקות הכרתי אותם. יש לך יותר הקרבה בשביל מצוות של הכנסת אורחים מזה? היום בימינו אם אורח מקנח קצת את האף ושם את המפית על השולחן, גמור אצלך, אתה כבר לא מזמין אותו יותר. איציק, שלא תעיז להזמין את הפרחח הזה, אין לו דרך ארץ, אני לא מוכנה שהוא יישב אצלי בשולחן שבת. זה לא דוגמה טובה לילדים. טוב, בסדר, לך עכשיו תשכנע אותה. תשמעי, הוא רק מתחיל, עוד הוא לא למד נימוסים, עוד מעט הוא יבוא לישיבה, הוא לא יהיה ככה, ילמדו אותו, פרקי אבות קצת. מציאות, היום על כל דבר קטן חותכים. אבל לא, רק הכיר את האורחים, אומר, תהרגו אותי, הנה, אל תיגעו באורחים. מה זה תהרגו אותי? מה זה פה? אומרים חז"ל, הרב דסלר מביא את זה בספר שלו, מכתב מאליהו, הוא כותב שם, כולם חושבים שלוט זכה בזכות זה שמשיח יבוא ממנו. התשובה היא לא. על מה זכה לוט שמשיח יצא ממנו? על זה שהוא עמד ליד אברהם אבינו מול פרעה,
ואברהם אמר ששרה אחותו, וכל הסיבה שלא תיצא איתם למסע, כדי שאברהם הוא זקן, יום אחד הוא ימות, הוא ייקח את כל הירושה. אין לאברהם ילדים, אני חייב להגן על הירושה שלי. אין איזה עורך דין שיתקשר אליך, מיסטר גולדשטיין, בוא, פותחים את הצבא של הדוד שלך מזימבבואה. זה לא היה ככה. אתה, הדוד שלך נעלם, נסע למדבר, לך תמצא אותו עכשיו. כל הרועים ייקחו את הכל. אז מה אמר לוט? זה כל הכסף הזה שלי. כבר הלך, זה כבר שלו. אחר כך כבר הרועים רבים. זה מזכיר לי שהבן דודה שלי, יש לי בן דודה, שהוא הרב שלי גם, הוא תלמיד חכם ענק, מהענקים ביותר בכדור הארץ, והמקובל הכי גדול בעולם מבלי ספק בכלל. כל כתבי הארי והרמח"ל, הוא יודע הכל בעל פה, מילה במילה, הוא חי חיים בדיוק כמו בימי חז"ל, לא עוזב את ירושלים, לא מפסיק לדקה ללמוד, מתרחק מפוליטיקה, לא רוצה לתת לאנשים ברכות, לא רוצה כספים מאף אחד, בן אדם שחמישה כאלה אולי יש בעולם, לא מגזים איתכם, משהו מביא לבן אדם הזה, איזה עמקות יש לו על החיים ואיזה חוכמה, רק לעמוד במחיצתו זה לזכות בלוטו. אז הוא מספר סיפור שפעם אחת הוא בא לשבע ברכות של אחד התלמידים שהתחתן. אמר לו, כבוד הרב, שתיגמר המסיבה, כל הוויסקי והקוניאק והבירות והיין, אני רוצה שתיקח הכל אליך. פורים מתקרב, אז הוא אומר, תראה מה זה בן אדם. אני מה לי ולקוניאק ולוויסקי ולדברים האלה. אבל איך שאמר לי החתן, כל הקוניאק והוויסקי שלך, כל מי שהיה מוזג לעצמו וויסקי, היה צביטה בלב שלי. מה אתה שותה את הוויסקי שלי? בן אדם, רק אמרו לך מה שישאר זה שלך, עין שלך על מה שאוכלים כבר. היי, הגזמתם, תשאיר קצת, זה אמור להיות שלי, מה אתה אוכל? אז אותו דבר לוט. לוט, עוד אברהם חי. לוט כבר מרגיש, זה שלי, הכל שלי. על מה זכה לוט שהמשיח בא מנו, שהייתה לו הזדמנות להגיד לפרעה, משקר, שרה זה לא אחותו, זה אשתו. היו הורגים את אברהם שעומד מול המלך ומשקר. היו לוקחים את שרה למצרים, והוא היה זוכה בכל הירושה. על הדקה הזאת שהוא שתק, למרות שהטבע שלו היה חמדנות, על זה הוא קיבל שכר ענק. אבל שהוא היה מוכן למות בעד האורחים, כמעט ולא קיבל שכר. איך יכול להיות? ככה גדלת. אם אתה חושב שאתה חילוני טוב, עם לב טוב, ואתה לא מאשן ולא משחק סנוקר ולא גונב מאף אחד, ואתה בן אדם אגון והיית קצין בצבא וכו' וכו' וכו', אתה חי בדמיונות. ככה גדלת, ככה חינכו אותך. אני מכיר חילונים, תביא לו עכשיו כסף שיגנוב או לא יגנוב. לא יכול, זה לא האופי שלו. עכשיו חילוני נשוי לאשתו 40 שנה באושר. תציע לו לבגוד מיליונים. לך פעם אחת תבגוד. מה, השתגעת? איך אני אעשה כזה דבר? זה לא מוסרי. בלי קשר לתורה. ולעומת זאת, אחד עם כיפה יבגוד. ואחד עם כיפה גם יגנוב לפעמים. למה? כי זה הניסיון שלך, אתה לא מבין. לך יש ניסיון של גזל. מה זה משנה עכשיו? אתה חרדי, לא חרדי, חזרת בתשובה. הניסיון הזה עדיין קיים. אבל הוא אין לו ניסיון של גזל. הוא הניסיון שלו עם נשים, והעוד שבת. אני, היה לי איזה מיליונר אחד, בחור בן 32, 60 מיליון דולר בשנה הרוויח. הביא ליקר מצרפת, בלו ליקר מצרפת, הביא את זה לניו יורק, תוך שנה 60 מיליון דולר. כעבור 3 שנים הביא עוד ליקר, עוד 15 מיליון הרוויח. בחור צעיר. זכיתי להחזיר אותו בתשובה, בשיעור אחד. עם הפרארי שלו וכל הבלוף שלו והווילה שלו, הוא היה שכן של בילי ג'ויל הזמר, ועוד כל אלה מהוליווד, כל השחקנים, גר במקום מאוד, 100,000 דולר מיסים הוא משלם בשנה על הבית. תארו לכם איזה עושר היה לו לצעיר הזה. חזר בתשובה משיעור של שעתיים, התחיל. שבת הוא מסכים לשמור, כל הבית שלו לייזרים, הוא לא יכול לזוז בשבת, כי כל רגע האלארם עובד, טוטוטוטוטוטוטוט. אמרתי לו, נתק את האזור, הוא אומר, לא יכול לנתק, זה מסוכן, יש לי הרבה דברים קרים בבית. וגם זה מסובך, והמשטרה תבוא. טוב, אני לא, מה אתה עושה? אמר לי, אני כל השבת יושב, לא זז. אמרתי לו, אומר לי, תראה מה זה, אני מסתכל על הבריכה, אבל אני לא יכול לצאת לבריכה, אומר.
כי העולם יעשה טוטוטוט. עכשיו, הוא כבר שומר שבת, הדוק, תפילין, לא מניח. כל פעם אני מתקשר אליו, הנחת תפילין היום? עוד לא, יש עוד זמן? הוא אומר לו, כן, יש עוד רבע שעה, מהר, עוד מעט שקיעה. כל יום אותו סיפור, אני אומר לו, תגיד לי, מה? תפילין זה 5 דקות. אתה שם תפילין, שמע ישראל, מוריד, נגמר. זה יותר קשה לך משבת? קשה לו תפילין. למה? כנראה שבחיים הקודמים שלו זה הניסיון שלו. לכן לדבר הזה יש לו יצר הרע. לא כל החילונים זהים. כל חילוני יש לו ניסיון אחר מהשני. אחד זה גאווה, אחד זה עצבים, אחד זה עצלנות. יש חילוני חרוץ כמו שד. 6 בבוקר הוא כבר בתחנה, פותח את הביזנס, 11 בלילה עובד, סוגר. עובד, לא מתעצל. יש חילוני ישר מאוד, הכל הגון אצלו, משלם, הכל 100%, אבל יש לו בעיות אחרות. יש אחד, הבעיה העיקרית שלו זה נשים וזה. יש אחד, כל תאוות העולם הזה, אוכל וסמים והכל ביחד. ויש אחד לא עלינו, הכל. בכל, מכל, כל. אין דבר שאין בו. ידו בכל ויד כל בו. יש כאלה גם. אישה למשל. יש נשים שיש להם תיקון של צניעות. קשה להם מאוד להתלבש צנוע. במיוחד היפות. כמה שהאישה יותר יפה וגוף, אז יש לה יותר יצרה להראות את זה. אבל מדי פעם רואים נשים מאוד יפות, ואין להם תאווה של פריצות. תלבשות מאוד צנוע. רואים? אין לה. אתה אומר לה, צריכים להתלבש צנוע, אין שום בעיה. אני הייתה לי אחת בבית עם בעלה לשבת, אומרת לי, אני מוכנה לכסות את הראש, בתנאי שאני לא אצטרך ללבוס סמלה, חצאית. אמרתי לה, מה? מה, את רוצה להיות הודית? זה ההודים, חסים את הראש, לובשים ג'ינס. זה לא שייך, אמרתי לה, צריכה צניעות. אומרת לי, אני לא מסוגלת בלי מכנסיים. לא עוזר שום דבר, מדברים איתה. בסוף פתחתי לה קצת דברים, איך אומרים, עסיסיים. היא ראתה ככה, אומרת, בסדר. והתראה על הסמלה, גם היום היא מארגנת סמינרים, האישה הזאת. 500 איש, פסח, שבועות, מארגנת סמינרים. היא הייתה מוכנה לשים כיסוי ראש, העיקר שלא תשים חצאית. כל אחד יש לו ניסיון אחר. רואים את זה, יש אחד לשון הרע, לא יכול להפסיק לדבר. רק ארסי, כל הזמן מלכלך, מדבר. כל בן אדם והניסיון שלו בחיים. לכן גם קשה לשפוט את כולם באותה מידה. 2 גנבים, זה גנב 1,000, זה גנב 1,000. אין להם אותו עונש בשמיים. זה מתחשבים בו, גדל בעוני, ההורים שלו עינו אותו, לא היה לו שום דבר בחיים, זה גדל באושר, הכל היה לו, מה אתה גונב? חסר לך משהו? מילא זה מסכן, גדל בדלות, לא היה לו כלום, אז יש לו ניסיון קשה. לך איזה ניסיון יש? למה אתה צריך לגנוב? חסר לך? יש אנשים מיליארדרים עדיין גונבים אלפים מהפועלים שלהם. איך הם ישנים בלילה? אני לא מבין. יש לך $1,000,000, אתה גונב מהפועלים המסכנים כסף? מרמה אותם בקומישן, זה, כל 3 חודשים מחליף עובדים. המשרד שלו כבר 700 עובדים יש לו. למה? כולם רואים שהוא גנב, והוא לא מפסיק, וגם לא משנה כמה יש לו, הוא יכול לחיות על גיל 700. יש כאלו שיש להם מחלת הקנאה. עכשיו, קנאה לכאורה היית אומר, אני מקנה בעשיר. מה יש לעשיר לקנה בעני? כמה פעמים ראיתם מציאות שעשיר כקורח, יש לו איזה קרוב משפחה מסכן, סוף סוף סגר עסקה. אחרי 70 שנה של עמל, סגר איזה עסקת נדלן, נתנו לו צ'ק עלוב $10,000. העין של העשיר עליו. או אחד קנה מכונית בארץ, ישר איזה אחד בא, עשה לו שריטה. מה אתה עושה לו שריטה, מסכן, עד שקנה מכונית? לא יכול לישון בלילה, אני אעמוד בתחנה בגשם והוא יסע במכונית? אתם רואים כאן, שהוא לא מרוויח ולא מפסיד. זה נקרא צרות עין, קנאה. יש כל מיני אנשים, יש להם תאוות וקשה להם. למשל, אני למשל, זה נראה לי מטופש מאוד. מה, ללכת לעשות שריטה לבן אדם זר בגלל שקנה מכונית? זה נראה לי פשע נוראי. אבל זה שעושה את זה, אתה שופט אותו, אתה אומר איזה חלאה, איזה אדם שפל, בוא נראה אותך במצב שלו, שהיה לך את הניסיון שלו, אם היית עומד בזה. כולם כותלים את הפוליטיקאים, מושחתים, רמאים, גנבים.
אני אומר לכם, 99% מאלה שכותלים אותם בעיתון ובאינטרנט היו גונבים לא פחות ויותר מהם. אז מה אתה כותל אותו? אתם יודעים מה זה בחור אברך כולל שמקבל $500 לחודש משכורת עם 10 ילדים? אשתו קצת מרוויחה עוד 100-200, המשרד הדתות נותן לו 160, איך שהוא הגיע ל-$900. שכר דירה שלו 1,000. זה האברך הממוצע בירושלים היום. עכשיו, אחד כזה שהוא חריף בלימוד, יום אחד בא לו מנהל שס, אומר לו, אנחנו צריכים חבר כנסת חריף, המליצו עליך. בוא תתחיל בתור סגן שר. ככה היה המציאות. לוקחים את המסכן הזה שמרוויח $900 אחרי עמל שעורק את עצמו ואשתו ובקושי יש להם מה לאכול, הוא יושב במשרד התחבורה. עכשיו בא לו איזה מנהל חברת אוטובוסים, אומר לו, אדון כהן, תשמע, יש מכרז בתאריך כך וכך, 5 חברות מגישות מועמדות להסיע את כל הילדים הדתיים והגנים לכל הישיבות ולגנים. מכרז של 30 מיליון שקל בשנה. תשמע טוב, תבטל את המכרז, תן לנו לזכות במכרז, ואנחנו נעביר לך $1,000,000 לחשבון בשוויץ שתגיד לנו. מה, זה ניסיון קל? כל החיים שלו היה חיים מגבינה ולחם יבשים. פתאום מציעים לו $1,000,000 עכשיו. הוא עושה חשבון, במילא הרי מישהו צריך להסיע את הילדים. מה אכפת לי מי זה? מה אכפת? זה, או אם זה לא זה, אז זה יסיע. המדינה צריכה לשלם למישהו, לא? אבל מה עם 10 ילדים שלי? איפה הם יגורו? עם מי התחתנו? שידוחים, מי יבוא לי לשידוחים? אין לי מה לתת, כלום. רק שומעים, אין לי כסף, נתקים ישר. ניסיון לא קל. מה אתה גיבור? אתה היית במצב שלו, הוא מבקש 10 מיליון. אז מה אתה כותל אותו? זה מה שחזל אמרו, מה אתה שופט אחר? אל תשפוט את חברך עד שלא תהיה במצבו. וזה המציאות שלנו. אנחנו לא יכולים לשפוט, אבל השם שופט. והרבנים, תפקידם לומר מוסר. הרמב״ם כותב בהקדמה ל- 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 לספרו, איך קוראים לספר שלו? דעת ו... נו, מורה נבוכים, סליחה. מורה נבוכים, בהקדמה שהרמב״ם כותב, אומר ככה, אני אתרגם לכם את זה לעברית פשוטה, כי השפה שלו קצת עשירה. אומר, אם אצטרך לומר את האמת לאדם מעולה אחד, ואפילו האמת תרחיק 10,000 שכלים, שכלים זה כסילים, האמת תרחיק 10,000 שכלים, אבל תקרב יהודי אחד שמבקש את האמת. אומר את האמת, אף על פי שה10,000 האלה יתרחקו ממנה, והאחד הזה יבוא ונוציא אותו מהכושרות, מהזיקים שמחזיקים אותו בעולם השקר, ונלמד אותו את האמת, ונוציא אותו מהמלכודת שהוא נמצא שם, אף על פי שהמחיר הוא ש10,000 אנשים צבועים, אנשי שקר, יתרחקו עוד יותר מהתורה, נאמר את האמת, כי ככה השם רצה. מפורש הרמב״ם כותב. אין מה לפחד שיצעקו עד מחר, שינבחו עד מחרותיים, מה אכפת לי? יש תורה? כן. השם אמר לפרסם אותה לכולם? כן. אני למדתי? כן. אני יכול לחלק את מה שלמדתי עם יהודים שלא יודעים? כן. במה אני שונה משופט, מעורך דין, מרופא? הוא חולק עם הידע שלו, עם החולים. אני חולק עם הידע שלי עם החולה נפש, שהיינו חולה נשמה. הנשמה שלהם חולה. הוא מחלל שבת, הוא גנב, הוא נועף, הוא גאפתן, הוא עצבני, הוא קריזיונר, הוא חסר סבלנות, הוא עצלן. כל יום ב-12 עוד הוא במיטה, 3 בלילה הוא באינטרנט, אין לו חיים, אשתו ממורמרת, הילדים שלו בזבל. אני יכול להציל את המסכן הזה. מה, אני צריך לפחד שהחבר שלו שישמע יכעס? מה נכפת לי ממנו בכלל? החוכמה היא להגיד את האמת, מוצא חן בעיניך, אני מאוד שמח. ודאי שאני רוצה שכולם יאהבו את האמת ויתקרבו אליה ויהיו צדיקים. אבל אני צריך לפחד על 3-5% שיגידו, הוא, היית קשוח. פעם היה לי איזה אשכנזי אחד, בריק, זה היה השם שלו, בריק.
איכשהו הביאו אותו לשיעור תורה שהייתי עושה במסעדה בניו ג'רזי, במסעדה יפה. היו גומרים בערך ב-10 בלילה, סוגרים את המסעדה, ואז היו באים כל החבר'ה הצעירים. הייתי נותן דרשות אז חזקות הרבה יותר מהיום. אמר לי הבריק הזה, כל שיעור שאני בא פה, אני מרגיש שאתה לוקח את הסכין, תוקע לי אותו בלב, שעה וחצי מסובב, ואני מת. כל מה שאתה אומר זה עליי. אמרתי לה, השאלה, מה תעשה עם זה? תמשיך ככה לעשות איי ואיי ואיי ותישאר איך שאתה? מה היה הסוף שלו? בא לישיבה, אני הצדיק גמור. לא יכול היה לחיות יותר בשקר. כתב לי איזה כומר מאוקראינה. יש לו כנסייה של 5,000 נזירים, עם מח שימם וזכרם, כולם שונאי ישראל. כותב לי שהם שונאים יהודים יותר מהנאצים. שמעתם מה הוא מעיד על עצמו, עליהם? אומר לי, תשמע טוב, אני גיליתי אותך באימות עם הכומר, באינטרנט. הם תמיד סקרנים לדעת מה היהודים אומרים. אחרי זה שמעתי את ההרצאה שלך, תורה אין סיינס, תורה ומדע. פתאום אני מבין עכשיו שכל הנצרות זה בלוף. כומר ראש של 5,000 כמרים נזירים באוקראינה. לא פחות, לא באו לו 50 איש. 5,000 נשקים לו את היד. מעמד, משכורת, תאר, וגם אינטליגנט, אנגלית שוטפת, רוסית, אוקראינית. אומר לי, אני רוצה לשאול אותך עצה. אומר לי, מה אתה מציע לי? עכשיו, אני התחלתי לדרוש פה בכנסייה דרשות, כל הדרשות שלך אני לומד, כותב אותם על נייר, בא נותן אותם פה בכנסייה. נהייתי מאוד פופולרי פה באוקראינה, כולם שואלים אותי מאיפה אתה מביא את כל הדברים האלה. מה מלמדים שמה? יושקה, שמושקה, ככה, מרי, בכתה, יושקה, סתם שטויות. ופתאום שומעים קצת דברי תורה, מדרשים, אז הם הגויים עמומים, מאיפה אתה מביא את זה? גלגולים, זה, קבלה. אמר, אם הם רק ידעו שאני שומע רב, ישחטו אותי ואת כל המשפחה שלי, אתה יודע איך שונאים פה יהודים? כותב לי אימייל קטלני. אז הוא שואל אותי עצה. הוא אומר לי, מה אתה מציע? שאני אשאר פה ויסבול, אבל לאט לאט אני אעביר עוד אחד ועוד אחד שיפסיקו להאמין באותו האיש ויתחילו להאמין באשם וילמד אותם 7 מצוות בני נוח, או שאני אקום באמצע הלילה, אקח את המשפחה ויברח, כי מפה לא יוצאים חיים. אני צריך באמצע הלילה לקום בלי שאף אחד ידע ולהיעלם למקום אנונימי. מה אתה מציע לי לעשות? מה הייתם מציעים לו? אני אמרתי לו, מישהו איש אמת, ואתה עשית עליי רושם שאתה איש אמת, לא יוכל לאורך זמן לסבול בחיי שקר. מי ששקרן בכל החיים שלו שקר, אז גם את עצמו משקר, גם את אשתו, את הילדים, את כולם הוא משקר. את עצמו הוא משקר בביזנס. הרואה חשבון אומר לו, יוסקה, השנה לא הרווחת, הפסדת, מה אתה מבלבל? חייתי טוב השנה, אתה לא הבנת, זה לא ככה. הוא לא מעכל. אומרים, אם אתה תמשיך עוד שנתיים ככה, אתה בפשיטת רגל. לא יעזור לו כלום. אז אני אמרתי לו, תשמע, אתה לא תוכל גם אם תרצה להישאר שם עוד הרבה זמן. אי אפשר לחיות במקום מוקף באנשי שקר, באנשי עובדי עבודה זרה. כמה זמן תחזיק מעמד? בקיצור, אחרי שכתבתי לו את זה, מה אתם חושבים קרה? הוא נעלם. הוא היה מתכתב איתי יום יום, פתאום הוא נעלם. לא. כנראה שגילו ורצחו אותו. הוא לא היה נעלם ככה סתם. הוא היה דלוק עליי רצח. פתאום נעלם. שום אימייל, שום כלום. זה נדיר. בדרך כלל בן אדם, הוא מדבר איתך לאורך זמן, במיוחד שהוא בשיא התלהבות. פעם היה לוויה לא עלינו, היה יולג'י, הספד. הזמינו רב לדבר על איש עסקים מצליח שנפטר. אז בא הרב, תשמעו טוב מה היה בהספד. אמר, רבותיי וגבירותיי, באתי היום בפני כולכם, מעלתכם, להספיד את יוסלה. הוא קראו לו יוסף. להספיד את יוסלה. יוסלה היה איש עסקים מצליח מאוד. כבר בגיל 20 הייתה לו יכטה במדריד. כל האנשים בלוויה מסתכלים, מה עכשיו הוא מדבר זה?
הייתה לו קבוצת כדורגל בגיל 30, מחר אותה, קנה קבוצת כדורסל, היה לו אופנוע ים, אומרים שהוא היה יוצא לים, האופנוע היה משייט 30 מטר באוויר. אז אנשים באים לאבא שלו, אומרים לו, היי, מי זה הרב הזה? מאיפה הבאת אותו? מה זה, אתה בטוח שזה רב? ממשיך הרב, פעם אחת הוא קנה, הוא הראשון בארץ שלבש חליפה ורודה. אנשים אומרים, או, בוז, מה זה זה? אז התקריא לו, אה, כבוד הרב, תלך כבר, מה זה פה? זה בושה, זה לא הספד. המשיך, אומר יוסלה, כל דבר שנגע בו נהיה זהב. היו לו שותפים בביזנס, כולם התעשרו בזכותו. ביום הולדת שלו היה ראש הממשלה לשעבר. היו לו 20 נשים בחיים שלו. הדוגמנית הזאת, והשחקנית הזאת, והפרוצה הזאת, והיא. אז התחילו לצרוח אנשים. בוז! התחילו לזרוק עגבניות. זורקים עליו דברים. אז הוא אמר, רגע, לפני שאני הולך, אני רק רוצה לשאול שאלה אחת, ובזה נסיים. ככה הוא אמר להם. אמר להם, תגידו, מה שאני אמרתי זה היה שקר? אני אמרתי את כל ההישגים של יוסלה. מה? למה אתם כועסים? אמר, אני אגיד לכם למה אתם כועסים. כי כולכם יודעים שכל החיים שלכם זה בלוף. אתם יודעים את זה, אתם לא מטומטמים. אתם חיים כל החיים בשקר, ברדיפת כסף, ברדיפת שקר, ברדיפת ממון. ושבא מישהו ואומר לכם את זה בפנים, אתם כועסים. למה אתם כועסים? הייתם צריכים למחוא לי כפיים. נכון, יוסלה היה לו ג'טסקי. נכון, היה לו יכטה. לכולנו רוצים יכטה ואין לנו, אבל הוא היה לו. היה לו בניין בלונדון, כפיים. היה לו את הדוגמנית קריסטין, כפיים. מה? מה אתם כועסים? כי ברגע האמת, כולכם יודעים שכל החיים שלכם זה בלוף. כל עוד אתם חיים בבלוף, בסדר. אבל שבא מישהו אומר לכם את האמת, אתם כועסים? תתביישו ותשתקו, מה אתם צועקים? אתם שמעתם על המיליארדר שאול אייזנברג? הוא המיליארדר הראשון שהיה בתולדות ישראל. לפניו לא היה מיליארדרים. הוא באמת עבר את המיליארד דולר לפני 50 שנה, שזה היה כמו 20 מיליארד של היום. איך להתאשר? הוא היה עושה ביזנס עם ממשלת סין. יש לך לקוח יותר טוב מזה. מכר להם אלומיניום וברזלים, והיה בכלל ניצול שואה. שאול אייזנברג ניצול שואה. יש לו בן ובת, והוא ניצול שואה, היה ילד בשואה. והייתה לו קרובת משפחה אחת בדודה אחת שלו. רק בדודה אחת נשארה. אייזנברג והיא. הבדודה הזאת חרדית. אייזנברג חילוני גמור. הוא קנה בניין בתל אביב, בית אסיה. שם היה המשרד שלו, מי שמכיר את תל אביב. שם הוא ישב. בינתיים הבדודה החרדית שלו, תראו, זה מעשה שקרה במציאות, תלמדו מזה מוסר לחיים. שאול אייזנברג הזה הייתה לו בדודה והיא הייתה חרדית. בינתיים היא התחתנה עם חרדית. היא גם ניצולת שואה בתור ילדה. בינתיים נולדו להם ילדים בארץ, הם הולכים לישיבות. הגיע מצב שכבר הגיעו מים עד נפש. העוני גבר. אז היא אמר לבעלה, עוד מעט נצטרך לחתן את הבנים ואין לנו פרוטה, מה נעשה? נתפלל להשם שהשם יעזור, אבל צריכים קצת השתדלות. למה לא תלכי לבן דוד שלך, שהוא האיש הכי עשיר בארץ? אולי הוא יעזור לנו. אמרה לו, איך אני אלך אחרי 20 שנה מאז השואה, לא נפגשנו, לא, אנחנו לא בקשר, פתאום אני אופיע לו, יבקש עזרה? אמר לה, אנחנו לא במצב עכשיו להתבייש ולהתפנק. אין לנו ברירה. אם לא זה, אני לא יודע מה נעשה. באמת היא הופיעה לבית אסיה, נכנסה למשרד שלו, הוא מסתכל עליה, וואו, איזה יופי, איפה היית עד היום? אמרה לו שאול, מחילה שאני באתי אליך, אני באתי בגלל שאני צריכה לך עזרה. אז הוא אמר לה, בטח, איזה שאלה, בטח שאני אעזור לך. היא סיפרה לו שבעלה לומד בישיבה, והבנים שלה בישיבות, ואין להם כסף, מעניים. מיד הוא אמר למזכירה, תשמעו טוב, הוא בכלל לא דתי.
הוא אמר למזכירה, מיד תרשמי לצ'ק של 100,000 דולר, ואז זה היה כמו מיליון דולר היום, מבחינת אינפלציה. תרשמי לצ'ק 100,000 דולר, וכל חודש תשלחי להם, אם אני זוכר נכון, 10,000 דולר קבוע, מהחברה. שיהיה לכם, שלא תהיו עניים. זה הקרובת משפחה היחידה שיש לו. הוא כל כך היה אציל וג'נטלמן אליה, ואחר, יש כאלה אומרים לה, לכי מי את בכלל, תתביישי לך, 20 שנה לא שמענו ממך, פתאום את מופיעה שאת צריכה כסף. תנו לה כוס קפה וכסף לאוטובוס ותעיפו אותה מפה. יש גם כאלה, נכון? הוא יכול היה להיות מנוול, אבל הוא בחר להיות צדיק במקרה הזה. והוא נתן לה את הכסף. יום אחד הוא נפטר. באו מלכים ורוזנים ופוליטיקאים וראשי ממשלות, הייתה לו לוויה מלכותית, סינים, קוריאנים. אמרו לה, את קרובת המשפחה היחידה שיש לנו. מוכנה להגיד הספד על אבא שלנו? ממתי אישה אומרת הספד בלוויה? זה לא צנוע, לעמוד מול כל מיני גויים וזה. אבל היא כל כך הבינה שהיא חייבת לו הכרת הטוב, אפילו אף פעם שזה לא נהוג. היא אמרה, 20 שנה אכלנו וחיתנו את הילדים בזכותו, וכולם לומדים תורה, וכבר יש להם דור שני של צדיקים. איך אני אגיד לו? מה זה, זה חילול השם נורא. איך אומרים, עת לעשות להשם, הפרו תורתך. הסכימה. היא עמדה בלוויה של המיליארדר הזה, ולא לשכוח, אז לא היה לאנשים מה לאכול בארץ, תקופת הצנע. מיליארדר אחד, כולם עניים כמעט. אנשים היו חותכים את הקדימה של הנעליים שהאצבעות ייצאו החוצה. לא היה מה לאכול לרוב האנשים. לא היה כמו היום, בניינים, הייטק, בורסה, איזה עולם היה. אחד עשיר, כולם תפרנים גמורים. היא דיברה בלוויה שלו, ככה היא אמרה, אחרי ששיפחו אותו כל הפוליטיקאים וזה, על ההישגים שלו, היא אמרה ככה, שאול, כל האורחים כאן שבאו לחלוק לך כבוד ודיברו בעדך היום, כולם שיפחו אותך על מה שהשארת בעולם הזה ולא יכולת לקחת איתך למקום ששם אתה נמצא. אני להבדיל מהם רוצה לשבח אותך על מה שלקחת איתך לשם. ואז סיפרה את הסיפור. וכל האנשים בלוויה, כולל הגויים, כולל הפוליטיקאים, היו בוכים. רגע, האמת, כולם ידעו, הכל בלוף. היא סיפרה משהו עזר וזה. שאלו את ביל גייטס, מה סוד ההצלחה שלך? אמר שאני מחלק את מה שיש לי לאחרים. ביל גייטס ווורן באפט אספו 100 מיליארדרים בעולם. שמעתם על זה? עשו רשימה. שכל אחד שנכנס ל-VIP קלאב הזה, מתחייב בחייו לפחות חצי מההון שלו לתרום לצדקה. רק אלה מסכנים לא שמעו עליי. היו שומעים, היינו כבר עושים קצת דיסקים, היינו כבר מחזירים חצי עולם בתשובה. אין כסף. חלקים אלפים, היה כסף, הם חלקים מיליונים, מאות מיליונים. זה עניין של פבליסיטי. אז הם תורמים לאפריקה, לזימבבווה, לפורטוריקו, לא יודע לאן. הם מאכילים אנשים, מפתחים תרופות, גם זה חשוב. אבל שאמר וורן באפט וביל גייטס, את כל הכסף שלהם מחלקים, כבר חילק 17 מיליארד דולר לצדקה. שומעים? הגויים האלה מחלקים צדקה, אוי לנו ואוי לבושה, אוי לבושה, אוי לחלימה. אנחנו נגיע לשמיים, מה יגיד, מה חסר, יהודים מיליארדרים? שלדון אדלסון, מעל 30-40 מיליארד דולר יש לו. שלדון אדלסון הוא היהודי הכי עשיר בעולם. יש לו מספיק כסף להחזיר 10 מיליון יהודים בתשובה לבד. אם אני והוא היינו עושים שותפות 5 שנים, לא היה נשאר חילוני אחד. ומי שהיה נשאר חילוני, סימן שאי אפשר להחזיר אותו בתשובה. לא יעזור שום דבר, זה ראש בקיר. אבל היינו מגיעים לכל העולם, היינו שמים פרסומות, CNN, מפציצים, ABC News, CNN, בלומברג, רדיו, כל העולם היה יודע את זה, כל דף פייסבוק היה את זה, היינו משלמים הון. מה צריך? כמה מאות מיליונים, נגמר. כל העולם, הגויים, אתם ראיתם כמה גרים היו היום בהרצאה הראשונה פה, לפחות ספרתי 20. לפחות 20, כולם אמרו לי. שמענו את ההרצאות של האימות וזה, ובאנו והתחלנו פה תהליך גיור, ברוך השם. מה הנקודה פה?
הנקודה פה, אם היינו עכשיו מפרסמים את ההרצאות האלה, הרי כל הגויים האלה ששומעים אותי, ערבים מאלקאידה שולחים לי אימיילים. שלח לי איזה מהנדס מחשבים של אלקאידה בפקיסטן אימייל. אומר לי, אני רוצה להתגייר, אבל איפה שאני גר, אפילו הנשים הולכות עם רובים. אומר לי, האם אני יכול ללבוש כיפה מוסלמית ולקיים את חוקי היהדות? כי אם אני אשים כיפה כמו שלך... שומעים? אמרתי לו, תשמע טוב, אתה צריך לצאת מפקיסטן, אתה לא יכול להתגייר בפקיסטן. אז יש לך אופציה אחת ללכת להודו, ושם כבר נראה, אולי נמצא לך כמה חבדניקים שם שידריכו אותך, או שתבוא לניו יורק. אמרתי לו, שלח לי תמונה של המשפחה שלך. שלח לי תמונה, ראיתי אנשים ג'נטלמנים, וילה יפה יש להם בפקיסטן, הוא איש מחשבים, אבל צריכים להיזהר, מאיפה אני יודע, אולי זה מרגל, אני יודע מי זה. צריכים להיזהר, זה לא פעם, אבל עצם הנקודה שהתחיל להתכתב איתי על הקוראן, שואל אותי שאלות, אומר לי, הוכחת לי, וזה מחבל בארגון טרור. יש לי 600 צופים ברשות הפלסטינאית. מי יודע, אני לפעמים שואל, אני מסתכל על המחשב, אני אומר, Palestinian territory, 600 views. אני אומר לעצמי, מעניין איזה מחבלים מקשיבים לי. איך הם עוד לא הגיעו למונסי, לא רוצה לפתוח פה לשטן. אבל אני מקבל הרבה אימיילים מערבים. הערבים שולחים לי אימיילים, שואלים אותי על הקוראן, איך זה ככה ואיך זה ככה וזה, ואין להם תשובות. וחלק מהם מפסיקים עם הקוראן, עם האסלאם. קיצור, מה אני אומר לכם? אם השלדון אדלסון הזה, במקום לתרום לפוליטיקה כל החיים שלו, היה מביא איזה מיליארד אחד מה-30 מיליארד שלו, היינו הופכים כבר תוך שבוע לעוד מיליון שומרי שבת. למה? כי על כל שניים ששומרים, אחד נהיה שומר שבת. רק צריך להגיע אליהם. איפה הם? אבל אין, הם לא נותנים. על מה מבזבזים? אני אספר לכם סיפור אחרון, ובזה נסיים. אני הלכתי לבוקה רטון, לבית של זה גם כן עשיר מאוד, אחד שיש לו 6 חברות לבנייה ועושה כבישים וקשרים. עובד עם הממשלה. עשיר מאוד. גם כן בית, מהמגזינים, חיי לוקסוס. הזמין אותי, יש לו תחביב, עשה לעצמו בית כנסת, ויש לו אנשים, והוא משלם הכל, אין לו בעיה. טוב, הזמין אותי לשבתון. אני באתי לשם, הוא אומר לי, לכבודך אני אלך 20 דקות בחום הזה. אתם יודעים, יש שם חום סאונה, בוקר רטון, כולך נוטף מים, הוא נוסע באופניים. הוא מפונק, הוא לא ילך ברגל. אנחנו הולכים בדרך לבית הכנסת, מדברים, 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 איכשהו הגיע העניין שהוא כל שבועיים נוסע לחופשה. עכשיו חזר מיפן, נוסע לדרום אפריקה, היה בברזיל, מספר לי על החופשות שלו. הולכים, הולכים, הולכים. אז אני חייכתי, אני אמרתי לו, אני כבר 18 שנה לא הייתי בחופשה אחת. איך שאמרתי לו את זה, נגעתי לו בנקודה רגישה. הוא עצר, הסתכל עליי, אמריקאי, אשכנזי, הסתכל עליי, אומר לי, וואט? 18 שנה, איך אשתך לא זרקה אותך, אומר לי. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, אנחנו לא מעניין אותנו השטויות האלה, חופשה, מזוודות, בתי מלון, זה בשבילנו טמטום זה, אנחנו לא אוהבים את השטויות האלה. אמרתי לו, אומר לי, לא, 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 אתה לא יודע מה זה חופשה אמיתית. תשמע, אומר לי, תשמעו טוב, תראו איזה סיפור. אומר לי, תשמע טוב, אני יש לי כאן יכטה מאוד מאוד מפוארת. יש לי שם קפטן ויש לי שם שף, ואל תדאג, הכל גלת כשר. אני רוצה לשלוח לך זוג כרטיסים, תבוא עם אשתך מניו יורק, כאן לפלורידה, הנהג שלי יאסוף אותך עם הרולס רויס, יש לו בנטלי כזאת, גם כן, ייקח אותך ליאכטה, תבוא מוכן, שבועיים, שלושה, חודש, כמה שאתה רוצה. הוא ייקח אותך לפורטו ריקו, לבהמאס, כל האזורים פה, תהיה לך את החופשה של החיים שלך, אני כבר עושה חשבון מהר, זה לפחות 100,000 דולר, רק הדלק של האונייה הזאת. אמרתי לו, יש לי אני רעיון הרבה יותר טוב. תשמעו טוב. אמרתי לו, אני במקום כל החופשה הזאת, שכבר לפי החשבון שלי זה לפחות 100,000 דולר, הוא התחיל לחייך, כנראה זה 300. מה אני מבין, דלק, שף, זה. אמרתי לו, אני מעדיף שתיתן 10,000 דיסקים, שנחלק אותם ל-10,000 חילונים, נעשה 2,003 בעלי תשובה, אני אהיה מלך, מבסוט עד השמיים. אומר לי, שור, גם את זה אני אתן, בטח.
אמרתי, איך אומרים, תקה בברזל שהוא חם. אמרתי לו, למה שלא נעשה שותפות, אני ואתה? לך יש מה שלי אין, לי יש מה שלך אין. אני ואתה ביחד, יופי של מכונה. אתה תתמוך, ואני אעשה את כל העבודה, ואנחנו נהיה 50-50 בהכל. מה זה בשבילו? כלום, מרוויח את זה בשניות. הוא אומר לי, of course, I'm glad, my honor, נתן לי נאומים, אמרתי, השתבח שמו סוף סוף אחרי 15 שנה של אכזבות וביזיונות, אולי סוף סוף השם שלח את המשיח. מוצאי שבת, עכשיו תשמעו, הסיפור הולך ונהיה עוד יותר טוב. מוצאי שבת, לקראת סוף שבת, נכנס אליו הביתה יהודי מניו יורק, אשף השקעות, גם כיפה סרוגה קטנה, אשף השקעות בוול סטריט. אומר לי, תשמע, אני שמעתי את הדרשה שלך בבית הכנסת, אני חייב לעזור לך. כל הסורים המיליארדרים משקיעים אצלנו מיליונים כל אחד. אצלי ואצל אבא שלי. אל תדאג, אני מסדר לך עכשיו פגישה עם נקש, עם משפחת גינדי. אל תדאג, משפחת גינדי הם מאוד נדיבים, הם ייתנו לך מיליונים. אל תדאג, תשאיר את זה בשבילי. אמרתי, מעניין. מה, אולי בבית המשיח בדלת? אולי השם החליט להעביר הילוך? אבל אני כבר מכיר, אני שואל ותיק. אני יודע להחזיר בתשובה, השטן לא ייתן לאף בן אדם. לא נותן, לא נותן. נלחם בשיניים, למה? כל מצווה היא חד פעמית. עשית, נגמר הכסף, נגמרה המצווה. זו מצווה של נצח נצחים. פעם אחת השקעת, הבן אדם הזה מנדב לך מיליונים של מצוות כל חודש. הוא, הילדים שלו, הנכדים, לנצח נצחים. הוא לא מתורה, הוא נותן צדק. הכל נחשב שאתה עשית. זה רווח אינסופי. בזה השטן לא נותן. אני אומר לעצמי, אולי אני טועה. אולי יהיה נס. טוב. מוצאי שבת, אני אומר לו, עכשיו השני אומר לי, אתה לך לא צריך אותו. אני רק מהשלושה האלה שאני מדבר עליהם, אתה כבר תהיה מלך. תגיע לניו יורק, תתקשר אליי, אני אסדר את הכל. בכל זאת, אני עכשיו יושב אצל המיליארדר הזה. אני אומר לו, טוב, מה אתה אומר על מה שדיברנו? אומר לי, לא תאמינו. אני אומר לכם, אני אסור שקר ואסור גם להגזים. אני אומר לכם מילה במילה מה היה. הוא פתאום כאילו נהיה בן אדם אחר. אומר לי, do you have references, רבי? עכשיו הוא חזר בתשובה מההרצאות שלי, 5 שנים מקשיב לי. הביא אותי לשבתון, הוא יודע בדיוק מי אני, זה לא שעכשיו פתאום צצתי לו מעבר לרחוב. אומר לי, you have references? אמרתי, מה, הוא צוחק עליי? אני אתן לו references, אין בעיה. מיד התקשרתי לזה שפתח יחד איתי את toraanytime.com לפני 10 שנים. זה נהיה אחד האתרים הכי גדולים בעולם ליהדות. יש 400 דרשנים שם, 4 מיליון שעות תורה בשנה. אמרתי, הוא כבר יודע את כל המהפכה שעשינו בקווינס, הוא כבר יספר לו. שמתי אותו בטלפון, 20 דקות היהודי הזה אמר לו, לא ראית בחיים שלך כזה דבר, תלך פה בקווינס, כל האלפים של הבעלי תשובה מהדרשות. אני מעיד לך, הוא חוזר אל המיליארדר, וואו, what a reference this guy gave you. I never heard such a thing in my life. לא שמעתי כזה רפרנס בחיים שלי. המלצות, אמרתי, יופי. הוא מתלהב. נו, כמה הוא רשם? שאלת השאלות, על זה אתם כבר במתח. כמה הוא רשם? השם עדי. לא מוסיף דולר ולא מוריד דולר. צ'ק אחד של 3,600 דולר, שזה בערך 5 דקות עבודה בשבילו, אפילו לא. ומאז הוא נתן לאיזה כמעט שנתיים, 180 דולר לחודש, וזה בן אדם שמעריכים אותו במאות מיליוני דולר עם רווח בשנה. עכשיו תשמעו טוב, בפעם הבאה שנסעתי לפלורידה, היה לג בעומר. הוא שמע שאני בא לפלורידה. אמר לי, אני רוצה לבוא לראות אותך. אמרתי, אולי הוא יעשה תשובה סוף סוף. הוא בא למסעדה בשרית, מוצא לג בעומר. ישב לידי בחור בן 16 מפלורידה בישיבה גבי. נער בן 16. ההורים שלו לא עשירים, נותנים לו קצת דמי כיס, הוא חוסך קצת. ויושב לידי המיליארדר עם הבנטלי של 300 אלף דולר עומדת פה בחנייה. פתחתי את המחשב שלי. ואני אומר לו, תראה, החודש היה לי מעל 2 מיליון צפיות לבד בפייסבוק. אני מראה לו, הוא מסתכל, הוא רואה 2 מיליון, הוא משתגע.
אמרתי לו, אתה רואה, יכולת להיות שותף בכל זה. וואו, amazing, amazing, amazing. אכל, $50 מנה, גם על המנה לא שילם. קם והלך, והבחור, אני, הבחור בן 16, נתן $180 מזומן, אמר לי, אני רוצה חלק בהחזרה בתשובה. אמרתי, עכשיו אתה חיזקת לי את דברי חזל. המיליארדר ישב, השם אומר, לא רוצה ממך כסף, לך. אני, תלמיד ישיבה, השם אמר, אני רוצה לתת לך בונוס. 180 דיסקים, 10 בעלי תשובה יהיה, תרוויח. ככה זה העולם. אין, אין, זה המציאות. לפעמים גויים, גויים, שהם שואלים אותי שאלות על, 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 על הטקס ריטרן, שחזר להם $100, $200, הם ככה סופרים את הדולרים, אומרים, אני רוצה לתרום לדיסקים, אני לא נעים לי, אני אומר לו, לא, אתה קודם כל תרוויח כסף, אחרי זה תתרום. גוי, אומר לי, How can I not give? עזרת לי כל כך, פתחת לי את העיניים, ואני אחר כך הולך,